אז כל הכבוד לכם שהגעתם מרחבי הארץ. אני חושבת שזה באמת סיור מאוד חשוב. מקווה בעזרת השם שיהיה משמעותי. ביום הזה, יום 10 בטבת, שאנחנו מבכים את תחילת חורבן בית המקדש, זה היום שהרבנות הראשית קבעו ליום הקדיש הכללי. כי באמת אנחנו, בדרך כלל כשאדם הולך מן העולם, המשפחה מזכירה את זה שהוא הלך על ידי אמירת קדיש. ומה עושה בן אדם שהוא לא יודע את התאריך של מישהו קרוב שהוא נפטר, אז הוא קובע תאריך ואז הוא אומר קדיש. כאן אנחנו מדברים על מיליונים שאנחנו לא יודעים מתי הם נפטרו ואין קבר, אז הרבנות הראשית קבעו את היום הזה, היום הזה שהוא בעצם מבחינה היסטורית השורש של כל הצרות של עם ישראל, שנתיים וחצי אחר כך הרב בית המקדש, קבעו את זה גם לחורבן הגדול של חורבן יהדות אירופה. אז זה העיתוי. ויש גם עוד משהו מיוחד שהיום בהפטרה של מנחה, בהפטרה של כל תענית, אנחנו קוראים את הפסוק שמתאים למקום הזה שהגענו לפה. על שם הפסוק הזה הרי קוראים לאתר הזה שאנחנו עומדים בו עכשיו, ונתתי להם בביתי ובחומותי יד ושם טוב, מבנים ומבנות, שם עולם אתן לו אשר לא יקרת. יד ושם לקחו לעצמם באמת את המטרה החשובה לתת יד ושם לאנשים שלא השאירו את האפשרות לזכור אותם. אנחנו משתדלים לעשות את זה. אז רק אם אפשר להחזיר את המכשירים, כי ככה ייתנו לנו, אם אפשר, עמית, כי אנחנו צריכים שאחראי יחזיר את זה. אני אחראי, רק שנייה. רק שנייה? אז אולי מישהו אחרי שנייה, אני יכול... בבקשה. אז ככה. הנה. אנחנו בשנת הבר מצווה של עמיתים לטיולים, אנחנו משתדלים באמת לקראת י' בטבת, זה יהיה אחד מהאירועים המרכזיים של הפעילויות שלנו. אתמול דיברתי עם הרב יצחק לוי מאלון שבות, הוא עשה איתנו את האירוע הראשון, ובעיר העתיקה עשינו אז בעקבות המלכים חזקיהו וצדקיהו. התחלנו בחומה הרחבה, והגענו עד לקברי עיר דוד, בעיר דוד למטה, ו... היינו, היה אירוע משמעותי בבית הכנסת של הרב קרליבך במבוא מודיעין, שזה נשרפה. עלינו למעלה, שם איזשהו אתר ביזנטי, אש קודש ההנצחה שהוא נהרג ב-31 באוקטובר 2000. נדבר עליו בשנים. האש קודש הוא... בביטוח, היה מבטח בביטוח לאומי מושר הפרחים, ואז נכנסנו עם לוחת החושך לתוך היער שם, לאנדרטה זגלביה. זגלביה, שם אתר. זגלביה. בסדר? היה עוד... שלמה של ה... הייתה עם ההרצאה, מוזן ליהודאיקה עם ההרצאה של כל הנושא של השוד. היו עוד הרבה אירועים כרגע, אני לא זוכר, אבל בכל מקרה, אז תודה באמת שהגעתם ומכבדים אותנו. בבקשה, זוהר. תודה. תודה לך. אני לא אתן נאום ארוך על החלק הארכיטקטוני של המבנה, אבל שתי נקודות שזה מאוד מאוד בולט, ויש לזה משמעות לסיפור. אז גם אם אתם לא ירושלמים, כשרואים את המבנה הזה, מיד רואים שחסר לנו משהו כאן. מה חסר בחוץ? כל מבנה בירושלים? אבן ירושלמית, אין חיפוי של אבן ירושלמית. מסביב אתם רואים שהמבנים האחרים, כן, זה לא. מין תחושה שעצרו באמצע הבנייה, לא סיימו את המבנה. עוד משהו, אתם יכולים לראות כאן בקצה, לכן עמדתי בפינה הזאת, מה קורה עם המבנה, נותן לנו ממש תחושה. רואים כאן את התחושה בדיוק גם, זה שזה על פי תהום, דבר שכאילו הולך ליפול, כאילו. שוב, כל הרעיון הזה של השואה, מספרים סיפור של שואה, זה מין תחושה אולי שאנשים שנולדו בשביל להגיע לתאי גזים. אז זה ממש לא. אנשים שחיו חיים, ניהלו שגרה, היה להם את הדברים הטובים שלהם, את הבעיות שלהם, את הפוליטיקה שלהם, את הכל, נראה את זה מבפנים, ופתאום הגיעה השואה וקטע באחת. ממש. ללא הודעה מראש, ללא משהו ש... אנחנו היום כחכמים שלאחר מעשה מספרים את הסיפור, אבל זה כמו בניין שלא גמרו לבנות אותו. אנחנו נכנסים עכשיו למוזיאון. אין חלונות, דווקא המשולש הזה מלמעלה מכניס אור יום למוזיאון.
בוקר אור. אנחנו עוברים מן ההווה אל העבר. הפרק הזה של העבר הוא בהחלט פרק חשוך, מסיים, עצוב, אבל אנחנו נשתדל אנשים מהעיירה, שנגיד הגרו לארצות הברית, ואז הגעגוע החזיר אותם לעיירה להסריט, לצלם. אז אולי שתי דקות להתרשם מהחיים שהיו אז באירופה. הרקע כאן זה מפת אירופה עתיקה. קצת אנחנו רואים כאן נוף עירוני. עד הזכויות של היהודים בתור פועלים. פולין הייתה בשבילם בית, הם התכוונו להישאר שם. אז יש לנו כאן את ההפגנה הזאת של הצוקונפט. אנחנו רואים כאן את הרבגוניות של העולם היהודי בין שתי מלחמות עולם, כמו שאמרתי, חיים את החיים שלהם, את השגרה שלהם, ומישהו מעלה בדעתו שהוא עומד על פי תהום, שעוד שנייה הולך להגיע טרגדיה? לא, הם לא חשים בכך. לכן זה לא רלוונטי השאלה הזאת, לפעמים ששואלים, אז למה הם לא הסתתרו? למה הם לא ברחו? למה כן? כשכבר הרגישו שהאדמה רועדת להם תחת הרגליים, כבר לא היה לאן, כבר לא הייתה אפשרות. זה לא משהו שהם חשבו שיכול לקרות. אנחנו ממשיכים. עדיין אנחנו הולכים על שטיח, איכשהו את החיים השפויים של ההווה, אבל לאט לאט הכיוון הוא כלפי מטה, ועוברים לרצפה חשופה. דקה לפני שאנחנו מתחילים לדבר על האירועים לפי הציר ההיסטורי, לפי סדר ההתרחשות, יד ושם שמו כאן משהו עם אמירה מאוד מאוד חשובה. אז זה באמת אפשר להגיד האמירה הכי חשובה של יד ושם, כמו שאמרנו, לתת שם. יש לנו כאן תמונה קשה מאוד, אבל מאוד ייחודית. אולי לפני שאני אסביר מה שיש לי להגיד, מה מיוחד, ראיתם כבר בחייכם בטח יותר מתמונה אחת, של קורבנות שואה שנרצחו. התמונות לא נראות ככה. מה אחרת בתמונה הזאת? רואים גם ברקע את העיתונאים שבאו כאן מזועזעים וכולי, אבל מה שונה בתמונות של הקורבנות כאן, מה שלרוב אנחנו לא רואים תמונה כזאת? לבושים, נכון מאוד. אנחנו יודעים שהגרמנים נהגו לדרוש מהקורבנות שלהם להתפשט לפני שרצחו אותם. פה אנחנו רואים שהם נרצחו עם בגדיהם. מה הסיפור? תמונה הזאת צולמה במחנה עבודה בשם קלוגה, שבאסטוניה, במזרח אירופה. כאן המלחמה לא... וכאן הם משוחררים ב-1944. בשנה הזאת המלחמה רק מגיעה להונגריה. אבל כאן הצבא האדום מגיע לשחרר מחנה עבודה. היו כאן בערך 4,000 עובדי כפייה יהודים. אסטוניה, קלוגה זה באסטוניה, שזה במזרח אירופה. והגרמנים מרגישים שהצבא האדום מתקרב, זאת אומרת שהאדמה רועדת להם תחת הרגליים, הם ממהרים לחסל את המחנה כרגיל. הם כל הזמן חשבו על היום של החיל, את השתי שקבות, וכמו שהיו איזה 60-70 יהודים, איזה 60-70 יהודים שהרגישו בתוכנית שלהם, אז הם הסתתרו בעליית גג, והם אחר כך סיפרו על הזוועה הזאת שהתרחשה פה. ואיך אני רואה בתמונה שבאמת הגרמנים היו לחוצים לחסל את המחנה, שהם אפילו לא אמרו להם להתפשט, אם היה להם יותר זמן, היום הם גם רצו לשרוף אותם, זה גזרי העת שפשוט לא התלקחו. אבל מבחינה היסטורית, זו הזדמנות נדירה לחטט בכיסים של הקורבן, ולראות מה בן אדם לוקח איתו כשהוא יוצא מהבית, והוא לא יודע לכמה זמן, ולא יודע לאן. אז חלק מהדברים, חלק קטן מהמסמכים שהוצאו מהכיסים של הקורבנות האלה, מוצגים לנו כאן. ואפשר ממש, גם בצד הזה וגם בצד הזה זה אותו דבר. המסמכים הם אחרים, אבל אפשר לראות שאנשים לוקחים איתם תמונות, לוקחים איתם תעודות. יש כאן, אם אני לא טועה בצד הזה, תעודת נישואין. ושימו לב, מדובר במחנה של גברים. זאת אומרת, כנראה איזה גבר חשב, אני אקח תעודת נישואין, שאם יקרה לי חלילה משהו, לפחות שאשתי לא תישאר עגונה, מה פתאום בן אדם לוקח תעודת נישואין איתו? ובאמת יד ושם עשו מאמצים בתמונות האלה, לא רק לשים את זה ככה שנראה,
לחקור, לפענח מי המצולם, לתת להם שם. אבל אני עצרתי פה בגלל תמונה מאוד מרגשת, תמונה קטנה שנמצאת כאן בהגבהה. אני אזוז הצידה שתוכלו אתם לגשת. תמונה עם הכיתוב שמלמטה, את זה צילמו, ומי שיכול לראות שם, מצולמים שם שלושה תלמידים עם הרב שלהם, והם כתבו לו בחריזה, בעברית, בליטה, מילים של הכרת הטוב לרב, שתמורת חיי חופשית נתן לנו חיי תורה. בזמן הזה של בין הזמנים, שזה זמן של חופש, הקדיש מזמנו לדמוד איתנו תורה, להכניס אותנו לישיבת מיר. עכשיו, מי שזיהה את המצולמים, אמר ששלושת התלמידים שחתומים כאן על התודעה הזאת, נרצחו הרבה לפני כן ביער פונר, שם יקום דמם. התלמידים החתומים פה נרצחו הרבה לפני התאריך הזה שדיברתי עליו פה. אז מי כנראה לקח את התמונה? כנראה הרב. לא תמונה של משפחה, לא תמונה, כמה כוח שאת זה הוא בחר לשים בכיס. אנחנו עוברים... בסיור כזה אני משתדלת פחות היסטוריה, יותר חוויה, אבל אני משתדלת למקם רק מבחינה היסטורית. האירוע הראשון שהמוזיאון בחר להציג לנו זה בעצם שריפת הספרים. מיד בעליית הנאצים לשלטון בוחרים לשרוף ספרים, ויש לנו כאן את הכיתוב למה. היינריך היינה, שהוא היה בכלל מומר יהודי, מדבר על שריפת ספרים שבכלל לא קשור לנאצים. 100 שנה לפני כן הוא אומר שבמקום ששרופים ספרים עתידים לשרוף גם בני אדם, ולצערי הוא צדק. הם לא רק שרפו ספרים של יהודים, כל ספר שלא מיישר קו עם האידיאולוגיה הנאצית, שרפו. נגיד של קומוניזם, של מרקסיזם, כל אלה שרפו. זה גבלס, שר התעמולה של היטלר. והוא כאן מליב את ההמונים. מי שקצת שמע על התרבות הגרמנית, מבין עד כמה שריפת הספרים נוגדת את התרבות הגרמנית. גרמניה שהתיימרה להיות סמל התרבות, סמל הקדמה, שורפים ספרים. זה רק אמירה בשבילנו שהם אולי הכריזו שהם נלחמים נגד הגוף. גם יהודי שהיה מומר וגם כמה דורות, אבל זה בעצם היה מלחמת הרוח. גם משהו שהוא כתוב, אתם רואים בחמת זעם איך שהם אוספים ושורפים ספרים בהתלהבות מאוד גדולה כאן הסטודנטים בברלין. אנחנו נכנסים כאן, טיפה לגעת באידיאולוגיה הנאצית. אשתי מושך לך דושת שלא ישכח, בסדר? אין לי תודה. כן שנוגד את האידיאולוגיה הנאצית. ספרי תורה בנפרד הם נלחמו נגד זה, נראה כשנדבר על... אז על מה למדו ילדים בבית ספר? בבית ספר הם למדו להעריץ את היטלר, את הפירר. כן, אנחנו נתייחס לזה עוד מעט. כידוע, אחרי מלחמת העולם הראשונה, המצב בגרמניה הכי נמוך, מורל ירוד, גרוע מאוד, והיטלר מנצל את זה לצורכי התעמולה שלו. אנחנו רואים כאן את התמונה האדירה הזאת פה. שימו לב, זה לא פוטושופ, זה לא הרכבה במחשב מה שאנחנו היום רגילים. התמונה היא מקורית, צולמה כנראה ממטוס. שימו לב לעוצמה שהתמונה הזאת מבטאת. איך מרגיש גרמני שעומד בתוך כל האירוע המדהים הזה? הנה, סוף סוף מישהו בא להחזיר את הכבוד האבוד לגרמניה. זאת אומרת, היטלר מנצל את זה לצרכיו. עוד יותר, תסתכלו כאן למעלה בכרזה הזאת, זאת מהתעמולה לקראת בחירות. הכרזה האדומה כאן למעלה, הוא מבטיח שמי שיבחר בו, מי שיעזור למפלגה הנאצית לעלות לשלטון, יקבל ארבייט אנד ברוד, לחם ועבודה, וזה מדבר. כי האנשים היו, לא היה להם לחם. בדיוק, השטרות האלה זה מראה על האינפלציה האדירה. שטר של סכומי עתק, שחצי כיכר לחם יכלו לקנות עם זה. אנטישמיות, כידוע, זה לא המצאה נאצית. אנחנו יודעים, סיני, שמשם ירדה סיני לעולם, זה כבר דבר עתיק. רק מה? אנטישמיות, לובשת צורה, פושטת צורה, ומי כמונו מרגישים את זה היום גם, לצערי, אמנם זה לא דומה לשואה, אבל... אנחנו מדברים על ימי הביניים, יש לנו כאן שני פסלים שהיו מאוד פופולריים בימי הביניים באירופה.
אחת היא אקלזיה ואחת היא סינגוגה. אקלזיה זו כנסייה, סינגוגה בית כנסת. ובלי הרבה לדבר, אני לא צריכה להציג לפניכם מי מייצגת את הנצרות ומי את היהדות. אנחנו רואים כאן, הנה, את היהדות, חרב של השבורה, העיניים של הקשורות, היא מסתכלת כלפי מטה, לעומת הנצרות שהיא זקופה, ואמירה להמונים היא שבאמת השם בחר ביהודים, ואחר כך הוא עשה בחירה חדשה ועשה ברית חדשה עם הנצרות, לא משנה מה. אנחנו שונאים את היהודים, כי הם לא מאמינים בנצרות. כל זה, זה מתאים לימי הביניים. ועם הגזרות האלה, עכשיו זה לא הנושא, באמת הרגו מיליונים מימינו שהם לא מאמינים בנצרות. אבל זה מתאים עד לפני כמה מאות שנים. אבל כשכל העולם הופך להיות מודרני והופך להיות חילוני, עדיין אפשר לשכנע את ההמונים שנשנא את היהודים כי הם לא מאמינים בנצרות? לא. אז האנטישמיות פשטת צורה, ואתם רואים כאן את הכרזה הזאת, אתם רואים כאן את רוטשילד משתלט על כל הכסף, הוא עומד כאן על שק של כסף. אז אנחנו שונאים את היהודים בגלל שהם לוקחים לנו את הכסף, שהם משתלטים לנו על הרכוש וכו' וכו'. זה פחות ברבע משפט על אנטישמיות מודרנית. מגיעים גרמניה, והם מרכיבים איזה מין שטנז לא הגיוני. אל תנסו למצוא היגיון, כי לא תמצאו היגיון באנטישמיות. משתמשים במוטיבים, מה שמתאים להם, גם מהאנטישמיות המסורתית, גם מהאנטישמיות מודרנית, וזה משמש אותם להסתה נגד העם היהודי. לדוגמה, פה משמאל, אתם רואים כאן שהיהודים משתלטים על העולם? למה החלטתי שהם היהודים? בכלל יש לזה איזו צורה של תולעת, של איזו מפלצת. למה אני אומרת יהודים? האף. שימו לב כמה שמשתמשים עם סטריאוטיפים. כאילו שליהודים יש איזה אף אחר מהגרמנים. זה לא נכון, אבל הצליחו לשכנע מיליונים בזה. אם מציירים את התולעת הזאת עם אף מודגש, זה אומר שהיהודים. עכשיו, למה אנחנו צריכים לשנוא את היהודים? כי תראו, בעין הימנית יש שם את הסמל של קומוניזם. אנחנו שונאים את היהודים כקומוניסטים. אבל בעין השמאלית יש לנו סמל של קפיטליזם. אז אנחנו שונאים את היהודים כי הם קפיטליסטים. כמה שנגיד אין לכם מושג ואתם לא היסטוריונים, הבנתם שאמרתי דבר והיפוכו? מישהו קומוניסט או לא קפיטליסט? אז מה? אז מה? אבל עם זה הסיתו המונים, ואת התוצאה הקטלנית אנחנו יודעים מה שזה הביא אחר כך. עוד משהו. היטלר יודע, רגע שנייה, לפני שמתייחסת לילדים, היטלר, כשהוא יושב בכלא, מחבר את הספר הידוע שלו, שיש לנו כאן מהדורה מוגדלת שלו, מהדורה מקורית, רוב הדברים כאן במוזיאון הם המקורי, מיין קאמפף, מלחמתי. שם, בין השאר, הוא מציג איך הוא הולך לסדר את העולם מחדש. בראש ההיררכיה זה כמובן הגזע ארי. ליהודים אין מקום בעולם החדש. זה לא שהם למטה, הם פשוט לא קיימים. אם אנחנו רוצים עולם מסודר, בלי יהודים. זה לא שהיה להם איזשהו מקום בסוף התוכנית, אין להם תוכנית. עכשיו, היטלר יודע, לצערי הוא צדק, שאם, כן? הוא צריך גם, כן, הוא הרבה הסביר. הוא הסביר שהיהודים הם פרזיטים והיכלו את העולם וכו'. אני פחות מתמקדת, כן, בסדר. הוא יודע שאם אין גדיים, אין תיישים. לצערי לכיוון כמובן השלילי. והוא מתחיל את החינוך כבר מגיל קטן, ומקדישים לזה המון משאבים. לדוגמה, יש לנו כאן, אתם יכולים לגשת, המשחק המקורי, שהיה מאוד פופולרי בשנות ה-30 בגרמניה, וקוראים לזה יודן ראוס. הכללים של המשחק הם מאוד מאוד פשוטים. השחקן הראשון שמצליח להעלים עסקים של 6 יהודים ועיף אותם מהלוח, הוא המנצח. ופה למטה בלוח כתוב, יהודים לפלסטינה. כן? תעופו לנו מהעיניים, לא צריכים אתכם. ספרות הוא השקיע המון. יש כאן ספרות ילדים, שדף אחד מהספר כאן הגדילו, ושוב, אני לא יודעת אם יש כאן משהו שכתוב נגד יהודים, אני יודעת בתור מורה שחינוך עקיף הוא דבר שעובד הרבה יותר. מספיק שילד יראה תמונה של יהודי לעומת גרמני, והאמירה היא מאוד מאוד ברורה. וכשהייתי פה עם הבן שלי, הוא מסתכל על זה, הוא אומר לו, בכלל לא נראה יהודי. הבן שלי רגיל לחזות חרדית ככה, באמת, היהודי הגרמני, אין לו חזות אחרת מהשכן הגרמני שלו. אז נצייר אותו בצורה קצת מגושמת, בצורה נלעגת, לעומת הגרמני, התורם, מאוד מאוד, הציור מדבר הרבה יותר ממה שאני עכשיו מפרטת. ואין ספק
שילד שמשחק את יודן ראוס בשנות ה-30, בשנות ה-40 הוא יהיה החייל הכי נאמן להיטלר. וזאת התוצאה. יש לנו כל, תקשו יותר קרוב, אז תראי כל מיני ציורים אנטישמיים. אני לא הרחבתי גם הכלים בימי הביניים. אנטישמיות תופסת כאן הרבה מקום בתערוכה פה. גם היהודי הנודד. כן, יש כאן את היהודי הנודד, ואפשר כאן הרבה דברים, אבל אני משתדלת לגעת בכמה נקודות. כן, אנחנו מתקרבים מעלה, ב-1935 עובר רוכב אופניים בגרמניה, הוא מצלם את השלטים שאנחנו רואים כאן מעלינו, שהתוכן שלהם הוא יהודים החוצה. יהודים הדרך לפלסטינה לא עוברת דרך פה. אף אחד כאן בינתיים לא מדבר על השמדה. הם רוצים שגרמניה תהיה יודנריין, אבל לא רוצים לראות אתכם. זה בגדול אמרנו סחף המונים עם התעמולה. מה קורה, בכל אופן, אם יש בן אדם שלא בדיוק מיישר קו עם האידיאולוגיה, אין בעיה. מאחוריכם יש כאן תמונה, סליחה אם אפשר טיפה לזוז, של מחנות לחינוך מחדש. ומה טבעם של המחנות לחינוך מחדש? אפשר להגיד במשפט אחד, זה מיוצא כאן במכסה של הפחית, כאן בויטרינה למטה, שזה מספר סיפור על אישה גרמניה, שהבן שלה נשלח למין חינוך מחדש כזה, היא מקבלת פחית קטנה עם מכתב, הבן שלך מת במחנה, שרפנו את הגופה שלו, עכשיו תשלמי דמי שריפה את הגופה. אז ככה מחנכים מחדש. מה תגובת היהודים לאור כל מה שתיארתי פה, השתדלתי בקצרה? אנחנו כאן הגענו לחדר, משהו שאמור לייצג בית טיפוסי של משפחה יהודית בגרמניה. החפצים שאתם רואים כאן הם באמת של 4 משפחות, שבסייעתא דשמיא הצליחו לצאת מגרמניה עוד לפני ליל הבדולח, אז הם עוד הצליחו לצאת עם החפצים שלהם. למשל רק שולחן העבודה של דוקטור צונדק, אני מדברת לדור שכנראה זוכר עוד את השם הזה, שהיה רופא לב אחר כך בביקור חולים. אבל בכל אופן, היהודים בגרמניה, לפי שאתם רואים כאן, חיים ברמה כלכלית טובה, בינונית ומעלה. לכן, גם אם הם מרגישים שהם מצרים את צעדיהם, כדרכם של יהודים, הם אומרים, יעבור. נחכה שיעבור ונמשיך לחיות. במיוחד שהיהודים בגרמניה מאוד מאוד לאומיים, מאוד, מאוד מזדהים עם התרבות הגרמנית. זה מאוד מכבד אותם. אם נציץ שם בארון ספרים, נוכל לראות לצד גמרא גם ספרי ספרות של משוררים גרמנים. זה לא סותר אחד את השני. עוד דקה אני אתייחס לרב קרליבך, הוא נלחם במלחמת העולם הראשונה, ואפילו זכה לאותו תצטיינות. אני לא כל כך מתעכבת לשמוע את העדויות כאן שהן מושמעות בכלל. אם מישהו רוצה לשמוע כל מה שאומרים בעדויות, צריך לפנות מזמנו בערך 9 שעות, ואז הוא ישמע כל מה שמושמע לנו ברקע. בכל אופן, החוויה הכי קשה זה הסתירת לחי, אבל אנחנו כל כך נאמנים לגרמניה, אז למה דוחקים אותנו? החנוכיה הזאת מאוד התפרסמה בשנה האחרונה, אתם מכירים את הסיפור שלה? אז אני מספר, כי זה באמת סיפור מאוד מרגש. התמונה כאן בחלון, וליד זה החנוכיה באמת המקורית שמצולמת כאן. מה הסיפור של החנוכיה הזאת? בעיר קיל בגרמניה יש רב שקוראים לה, קוראים לו רבי עקיבא פוזנר, רב מאוד אהוב בקהילה, ואשתו הרבנית רחל. מעניין שזאת פעם רבי עקיבא ורחל, אבל כן, זה מה שהיה. ואני מדברת עוד שנה לפני שהנאצים נבחרים לשלטון, מול הבית שלהם יש מפקדה נאצית, כנראה משמעותית. והם מכינים את נרות חנוכה, כמו שאנחנו רואים כאן בתמונה, ואתם רואים שזה לקראת הדלקת נר של זאת חנוכה, כי באמת המנורה מלאה עם הנרות. והיא רואה את מה שאנחנו רואים פה. היא רואה נרות, וברקע את הדגל הנאצי. והיא צילמה. ואז עוד היו צריכים להדפיס תמונות, כן, אתם יודעים. ובצד השני של התמונה היא כתבה. היא השתמשה עם איזה ציטוט כנראה ממה שהנאצים היו שרים, ההמנון שלהם. כתבה ככה. הדגל אומר יהודה התפגרי, הנר אומר יהודה תחיה לנצח. עכשיו, אם הייתם מגיעים כאן שבוע שעבר, הויטרינה הייתה ריקה, כי כל שנה הנכדים מגיעים ולוקחים את החנוכיה הביתה להדליק נרות.
השנה הם אפילו לקחו לעזה, הדליקו נרות ב... ראיתי תמונות, כן. להוכיח, ואין צורך אפילו לשאול מי צדק, הנר או הדגל. כשאני מדברת על יהדות גרמניה, אי אפשר בלי להתייחס לדמות מרשימה מאוד, הרב קרליבך, גם בתמונה הזאת, ואשתו ותשעת ילדיהם, אשתו לוטה ותשעת ילדיהם. 1935 הוא נמצא בכלל בארץ, עשה ביקור כאן בארץ בצפת. והשנה היא מאוד מאוד קשה ליהודי גרמניה, זה חוקי נירנברג. ואנשים מתחננים לפניו, אל תחזור לגרמניה. והוא אומר, קברניט לא עוזב אונייה טובעת לבד. הוא חזר, ילד אחד שלו, יש כאן תשעה ילדים. איך חושבת שזה בת? עלתה ארצה עוד לפני המלחמה. אחר כך הם שלחו ילדים עם הטרנספורטים לאנגליה. כל פעם הרי צריכים מבוגר שילווה, ואשתו מתנדבת ללוות. כל פעם כשהיא שולחת ילד, היא מתלווה למשלוח. משאירה את הילד וחוזרת לגרמניה להיות עם בעלה. היא כתבה מכתבים קוראי לב. היא אומרת, זה כל כך קשה להשאיר ילד באנגליה ולחזור לגרמניה. היא אומרת, זה יותר קשה מלידות. עם הקריאה הזאת, עוד ילד ועוד ילד, והיא חזרה להיות עם בעלה, עם הקהילה, עד השלב האחרון, עד שהם נשלחו לריגה, ושם בעלה והיא וארבעה מילדיהם נספו. אם הזכרתי נאמנות, כמו שאמרתי, הוא נלחם במלחמת העולם הראשונה, עם זה שהוא רב, וזכה לאותות הצטיינות, אבל כל זה לא עזר להם ביום פקודה. רק אם אפשר לעבור. מתי היהודים מבינים שמה שהיה כבר לא יהיה? כשפורץ ליל הבדולח. האם כבר לא קוראים לזה ליל הבדולח? פרעות נובמבר. היום ידוע שבלילה הזה נהרסו למעלה מ-1,500 בתי כנסת, ואם אני שואלת על, כמו שאמרתי בהתחלה, לפי תורת הגזע צריכים להרוג את כל היהודים. מה בתי כנסת חתו נגדכם? מה ספרי תורה עשו לכם? אנחנו רואים באמת שזה מלחמת הרוח. משהו שלא סובל את העם היהודי בעולם, והיהודים מנסים למצוא לאן לצאת, ובאמת אין להם. בדרך כלל יש כאן מסך, לא יודעת כאן, יש כאן איזה קלקול שזה לא עובד, רואים איך שמחתימים דרכונים של יהודים עם האות J. ותמיד תהיתי למה, הרי אמרנו, הגרמנים רוצים שהיהודים יעופו להם מהעיניים. אז מה פתאום מכריזים על כל דרכון שזה יהודי? רק מה? זו הייתה דרישתה של שוויץ. שוויץ הנאורה, הניטרלית, תודה, פרחה לי המילה. היא דרשן. פליטים אחרים היא תקלוט, אבל מי שיש לו עוד J, יסגירו אותו חזרה לידיים של הגסטאפו. אז יהודים מנסים למצוא דרך, אין להם לאן. מספרים בדיחה מרה בהקשר לכך, שבן אדם עומד בתור ארוך ארוך שם באוסטריה, ליד משרד ההגירה, ורוצה לצאת. סוף סוף מגיע התור שלו, והפקיד שואל אותו, מה אתה רוצה? מה, אני רוצה לצאת. הוא שואל אותו, לאן? אז הבן אדם אומר, מה אתה מציע? אז הוא מראה לו את הגלובוס, כדור הארץ, תבחר לך נקודה. הוא מסתכל כאן, מסתכל כאן. הוא אומר, פה אין לי, אולי יש לך עוד משהו להציע לי? זה היה המצב. זה מבית כנסת, אבן מבית כנסת. י"ז באלול תרצ"ה צדיק-ט, פולשת גרמניה לפולין, וזה התאריך שמציינים כפרוץ מלחמת העולם השנייה וגם פרוץ השואה. אם כל מלחמה היא אכזרית, אם כל מלחמה היא כואבת, אין ספק שההפגזה על פולין היא הרבה יותר אכזרית, הרבה יותר חסלנית. אם תסתכלו בעיקר כאן במסכים משמאל, אתם רואים שהם מתקיפים ללא הבחנה, מטרות אזרחיות. כן, זאת אומרת, מיד, מיד, מיד הם מתחילים בכל העוצמה, בכל האכזריות. איך? הבן שאחד מהדמורים נהרג. מה? הבן שאחד מהדמורים נהרג. כן, הרבה, נכון, אדמור מפיאסצנה, שהזכרת את האש קודש. כן, כן. הבן היחיד שלו בקלתו, כן. הפלישה לפולין הייתה אחרי הסכם ידוע ששבוע לפני כן נחתם בין גרמניה לרוסיה לברית המועצות, בלי להרחיב הרבה, הסכם ריבנטרופ מולוטוב, שהחלק הסודי... נחתם לפני השבוע בספטמבר? כן, שבוע לפני כן, באוגוסט 1939.
בעצם גרמניה ורוסיה הן אויבות. האידיאולוגיה, כמו שאמרתי, נוגדת. אבל היה להם את האינטרסים. גרמניה לא רצתה שרוסיה תפריע לה להשתלט על אירופה, לכן הם חתמו בעצם את החוזה. לשני הצדדים היה ברור שההסכם הזה לא יחזיק מעמד 10 שנים, כמו שזה היה אמור להיות, ובאמת גרמניה מפירה את זה שנתיים אחר כך, כמעט שנתיים אחר כך. מה החלק הסודי? החלק הסודי הוא, במקרה שגרמניה פולשת לפולין ממערב, רוסיה משתלטת ממזרח. וזה בעצם ההסבר למה פולין ניסתה להחזיק מעמד במשך חודש. היא קיוותה שרוסיה תבוא לעזרתה, אבל היא לא ידעה מה, שזה בעצם שכזה מין הסכם. מה שכן, גרמניה בגלל השיקולים שלה חילקה את החלק של פולין שהיא משתלטת לשני אזורים, כשהחלק המרכזי כאן גם ורשה נמצאת, קראו גנרל גוברנמנט. גורל היהודים גם פה וגם פה היה זהה, אבל אם נחמר ורשה, אז מדובר על האזור הזה. מיד כשהם פולשים לפולין, מתחילה בריחה המונית מזרחה, זה התמונות האלה, עדיין לא קשור יהודים, מקומיים, כולם אותו דבר. ואתם רואים כאן חפצים שאנשים לוקחים איתם בתוך כל הבלגן, אם זה תפילין או אלבום תמונות משפחתי, חוויה קשה מאוד. כשהגרמנים נכנסים לפולין, הם מתחילים להשתולל, התמונות האלה זה דווקא נגד הכנסייה הנוצרית. אנחנו כאן אנשי כמורה שתלויים ברחוב בשביל להטיל טרור. בד בבד, הם מגיעים לפולין, ופתאום הם רואים שהיהודים של הקריקטורות, שהם רואים 6 שנים מאז עליית הנאצי, ב-1933 עד 1939, הם רואים קריקטורות, ופתאום היהודי המסורתי הזה יצא להם התמונות. אז ההשתוללות וההתעללות בכלל היא בצורה מזעזעת מאוד, שאני אחסוך לכם את התיאורים עד כמה. אז כן רוצה להתייחס לתמונה כאן למעלה, תמונה מאוד ידועה. זה, התמונה הזאת צולמה בעיירה בשם אולקוש. הגרמנים שם עשו פוגרום נוראי, מזעזע מאוד, כי איזה גרמני נפצע. התעללו קשות ביהודים. בין השאר, הם נכנסו לבית, הם מוצאים את היהודי הזה, משה הגרמן, שבעצם היה מלמד תינוקות, לימד תלמידים. הוא היה שם בבית, והתפלל. עטור טלית ותפילין. אז זה נהדר, יש להם כאן סיבה לעשות הצגה. אז דבר ראשון, חיללו לו את התפילין. שימו לב שהתפילין שלו מחוללות. והוציאו אותו החוצה והכריחו אותו עוד פעם להתעטר בטלית ותפילין. אתם יכולים לראות שזו הצגה, כי אפילו הקריחות של התפילין הוא לא עשה כמו שצריך. כאן למרגלותיו הם לא אנשים מתים, הם אנשים חיים, שהתעללו להם גם, התעללו איתם ממש בצורה מאוד מאוד קשה, ואחד מהם שניצל, שרה ציפר את הסיפור הזה אחר כך, והם אומרים לו, תעשה תפילה, להגו אלו, כנראה כל מלא רחמים או משהו, אתם רואים, עומד יחף, זה הכל חלק מההצגה. לא יודעת מה, מצחיקה, לא יודעת איך להגיד את זה. גם כאן אנחנו רואים איך שמתעללים בחזות היהודית, מה שלפחות אותי זעזעה, כשהסבו את תשומת ליבי, שימו לב, חיילים יוצאים לקרב עם מצלמות פרטיות. זה התחיל להיות אז מאוד פופולרי, בתחילת שנות ה-20, מצלמת ללייקה היא מצלמה פופולרית. הם מצטלמים ושולחים הביתה לראות את גבורתם, מזכרות, הם מצטלמים, כן, הם איזה טיול, שימו לב, מסתכלים למצלמה, ומה האובייקט שמצטלמים איתו? זה היהודים שמתעללים בו. זה ממש, ואחר כך, אחרי המלחמה, כששאלו אותם למה עשו את זה, התשובה האוניברסלית הייתה, רק מילאנו פקודות, הייתי בורק קטן. לא יודעת, כשאני רואה את התמונה הזאת, זה ממש לא נראה לי ככה. כאן יש תמונה של רב שהושיבו אותו על עגלת הזבל, והוא נאלץ להחזיק שלט, אנחנו היהודים רצינו במלחמה, ויהודים כאן שני צדיו עם מטטים. הגרמנים רוצים למנוע את זה שהפולנים עם היהודים יהיו נגדם, אז הם מצאו עצה פשוטה. בואו נסמן את היהודים, ואז האמירה לפולנים, יש לנו אויב משותף. זה אפשר להגיד במשפט אחד מה המשמעות של הסימון. כמובן שזה קשה מאוד, תיאורים מאוד של השפלה, אנשים מרגישים, ובעיקר זה שמרגישים פגיעים. וכמו שאמרתי, במרכז פולין, הסמל הוא בכלל לא טלאי צהוב. אתם רואים כאן את התמונה של היהודים, הסרט זרוע לבן וכוכב כחול. אחר כך הם ראו שזה מאוד פרקטי, ובמקומות אחרים שהם כבשו, כל מקום בצורה אחרת, זה בדרך כלל כן היה טלאי צהוב, עם הכיתוב ג'ודה, בכל אופן, בהתאם לשפה, יהודים נאלצו להיות מסומנים, ושמעתי תיאורים, נגיד של הרב משה פורטמן, שאומר, מילא, לשים את הטלאי פה מקדימה, היה מליטה. עוד איכשהו, התרגלתי.
אבל הטלאי מאחורה, זה הרגיש לי כמו משהו שדוקר, כמו איזה חרב ננעצת. היה קשה מאוד. הואיל והבטחתי להדגיש את החלקים היפים, תסתכלו כאן על האלבום הזה, זה משהו מיוחד. כאלה אלבומים, שניים, שלושה, נמצאו אחרי השואה. לא ברור בדיוק מה זהותו של מי שצילם את האלבום הזה, אבל האמירה כאן היא אמירה מדהימה. יש כאן תמונות שצולמו, שמתעדים, חלק מהתמונות אתם רואים כאן מוגדל מעל. אמרנו שהתחילה בריחה המונית מזרחה. פליטים, חלק שרצו לברוח וחלק שנעקרו מבתיהם בכוח. יש גם תיאורים שנאצי דופק בבית יהודי, אני אתן לך שעה לפנות לי את הבית, הבית שלך מצא חן בעיניי. בשעה הזאת, אין לך זמן לארוז מזוודה, בשעה הזאת אתה אמור להחליף מצעים. זאת אומרת, אנשים נשארו באמת בעירום ובחוסר קול, והם בורחים. עכשיו, הקהילה שנמצאת להם על הדרך, קולטת אותם. אתם רואים כאן את התמונות שמנסים לדחוף אותם לבתי ספר, לבתי כנסת. התמונות האלה כנראה צולמו במטרה לבקש עזרה מאמריקה או מגופי סעד אחרים. הבעיה היא שמתוך דבדוב באלבום רואים את המצב הקשה של הקהילה כאילו כשמערכת. אבל עם כל זה הם לא אמרו, המצב שלנו גם קשה, גם אנחנו במלחמה. הם השתדלו לעשות כמיטב יכולתם, וזה מה שאנחנו רואים כאן בתמונות, משפחות, באמת נעקרו. קשה מאוד, אבל איך שהמשפחה, סליחה, הקהילה מנסה לעזור לפליטים כמה שהם יכולים. שלב הבא זה כניסה לגטו. כל פעם שאתם רואים במוזיאון את אבני המרצפת האלה, אתם יכולים לגשת יותר קרוב, זה בעצם אבני מרצפת מקוריות שנלקחו מגטו ורשה. המעבר לגטו הוא חלק מאוד קשה, מאוד טראומטי. שמעתי ניצולים מתארים את זה. זה דבר קשה. כשאומרים לבן אדם, ביום אחד אתה אמור לעזוב את הבית שלך, את כל החפצים. אנשים חיו במקום עשרות שנים, אולי עוד בנחלת אבות, והם צריכים להחליט על כמה חפצים שהם לוקחים בעצם, שהם משאירים את הכל. פה הציגו עגלה. ערים שעוד הרשו ליהודים להעביר חפצים עם עגלה, הם עוד היו בני מזל. אני שמעתי את העדות של שיינדי מילר, שתהיה בריאה, שהיא דווקא מדברת על סלובקיה, על גלנטה. היא אומרת, שם לא נתנו בעגלה. כמה שבן אדם יכול לקחת בשתי הידיים? כמה הוא יכול לקחת? זה ממש דבר שהוא קשה מאוד, הרעיון הזה, שעוקרים, הם עוד לא יודעים מה שמחכה להם בגטו, אבל עצם זה שהם נאלצים לעזוב את הבית ולהשאיר את הכל. לפני שאנחנו ניגע קצת בגלריה של הגטאות, יש לנו כאן שתי תמונות שאומר הרבה לגבי בכלל, כל ה... כשאנחנו מדברים מי שותף לפשע הזה. יש שתי תמונות של גטאות, של כניסה לגטו אפילו. יש כאן בתמונה משהו שאין בתמונה הזאת. מה יש פה? חומה. פה אין חומה. זה לא אומר שגורל היהודים פה היה יותר טוב, ממש לא. כי זה באמת תמונה של גטו ורשה. כאן היהודים נאלצים לבנות את החומה מכספם, מכוחם, נאלצים גם לחייך למצלמה, שזה גם חלק מההתעללות, לא משנה. כי גרמניה מאוד חשוב לה דעת הקהל שלה. אז אם מדובר בפולין, במזרח, אז מה שיקרה שם, אף אחד לא יגיד שום דבר. זו תמונה שצולמה בגטו בהולנד. הולנד זה יותר מדי קרוב, זה מרכז אירופה, אז זה לא מצטלם טוב אם יהיה פה חומה, אז אין חומה. יש פה איזה שלט שמזהיר שמי שנכנס פה יש כמה מחלות מדבקות, או לא משנה מה. זה לא אומר שגורל יהדות הולנד היה יותר טוב, ממש לא. אחרי פולין מבחינת אחוזים זה הולנד, למעלה מ-80% שהם נספו, השם מקום דמם. השנה הכי גדולה הייתה. כן, כן. השנה הכי גדולה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על שותפות של התושבים. אם דעת הקהל לא הייתה מאפשרת את זה, זה לא היה קורה. אני כיהודי מאמין, אני יודעת שזה צריך לקרות, אבל להגיד, לא ידענו מה יכולנו לעשות, זה שטויות. אנחנו רואים את כל דבר איך שהם חישבו שזה יצטלם טוב. בגט, נכון, בשטח שמסונה ישירות לגרמניה. עבר תגאו, נכון. אמא במשלוח האחרון לגטו לוץ.
וואי. מרקובסקי. באמת? כן. באיזה, זה ממש בקיץ 44. מיגל יש הלכות הימינה לחיים. אז אני פשוט עמומה, כי מלודג' לשרוד זה דבר כל כך ייחודי. היא גם שרדה את דרזדן, היא עברה את ההפצצה הגדולה בדרזדן. וואו, זה מה שדיברו עכשיו הרבה על זה, כן, וואי. כן, והייתה לוחם בפמ"ח. לא, זה העם היהודי, זה דבר ש... יש הרבה מה לחקור. איך, מה השם של אמא? מה השם שלך? שם בלודג' טרנובסקי. טרנובסקי. אחר כך פטנברג, אבל טרנובסקי, חנה טרנובסקי. מדהים, מדהים. דונה 9, זה הכתוב. לעבור משלוח מלודג' לאושוויץ, זה באמת דבר ייחודי. גטו לודג' היה צריך להיות הגטו שהתקיים הכי מעט זמן, כי כמו שהזכיר עמית, זה באמת המקום שהיה צריך להיות יודנריין, אבל רומקובסקי, דמות שנויה במחלוקת, שאני לא הולכת לדבר עליו עכשיו, שכנע את הנאצים שזה גטו יצרני, והוא התקיים הכי הרבה זמן, מ-1940 עד 1944. מה שאתם רואים כאן על הרצפה, זה אמור איכשהו להזכיר לנו רסורטים, את סדנאות עבודה שכל כך טיפח, וקיווה לשרוד, לא שזה עזר לו יותר מדי. בלודג', אם תמיד אני מדבר, כשאנחנו מדברים על גטו, כל אחד יודע שזה רעב, המצב בלודג' הרבה הרבה יותר חמור. כי גטו לודג' הוא גטו סגור, הרמטי. אין יוצא ואין בא. עוד שתי דקות נעבור לחדר הבא, שזה גטו ורשה. אנשים לפחות יצאו לעבודת כפייה. אני אומרת לפחות, זה נשמע כאילו הם יצאו לחגוג. אבל איכשהו היה קצת מגעים עם אוכלוסייה מקומית, ויכלו איכשהו, אולי החבר'ה מענים, לא כולם, להבריח מזון, לברוח. גטו לודג' זה בלתי אפשרי, כי כל המפעלי תעשייה הוקמו בתוך הגטו. זאת אומרת, אם מדברים על רעב, אם מדברים על תנאים קשים, הרבה הרבה יותר מגטאות אחרים. ובכל אופן, בכלל כשמדברים, יש צילומים של שואה, יש צילומים, אנחנו יודעים, חלק הגרמנים צילמו, חלק היהודים צילמו. מאחורה יש כאן הרבה תמונות שצילמו בגטו לודג', וגם בלי שיגלו לי אם גרמני צילם את זה או יהודי, אני רואה את האמירה פה וברור לי מי צילם. מי צילם? יהודי צילם את זה או גרמני צילם את זה? מה שאני שואלת. הבנתם את השאלה שלי? גרמנים משתדלים לצלם איך שהיהודים הם עלובים. פה אני רואה הרבה נתינה, הרבה הדדיות. יש כאן משהו, כמה שהמצב הוא קשה, אנחנו רואים כאן איך שהחלק של הרעב מאוד מאוד מבוטא כאן בתמונות, ובכל אופן, רואים כאן את הנתינה, את הרחמים, שעם כל האדישות שהייתה, עדיין זה לא קהה. עוד משהו מאוד מיוחד, שימו לב את התמונה השנייה כאן משמאל. ארבעת המינים. ארבעת המינים. הזכרתי שגטו לודג' הוא גטו סגור הרמטי. הגטו הזה נסגר במאי 1940, בחודש אייר. אני קראתי את הספר איש להבה על רב שמעון בניש, שהוא מתאר שכבר היו לפני כן בגטו. האלה מטווח של זמן, הם כבר חגגו את ליל הסדר בגטו. אבל באייר הוא סגור סופית. וזה אומר לי שאם אני רואה כאן דלת מינים בתשרי, שהיה איזה יהודי, שחשב, כשאנשים כל כך התלבטו קשה, אם לקחת עוד צמיחה, עוד ציר, עוד בגד, התלבטות קשה, היה שמישהו שחשב, אולי עד סוכות לא ייתנו לנו לחזור הביתה, אולי לא יהיה דלת מינים, וגם את זה הוא לקח. באמת שתתבוננו יותר חזק בתמונה, אתם תראו שזה מאוד מיובש. הלולב מיובש, הדסים והערבות, זה יותר בולט עד כמה שהוא מיובש. זה מה שהעסיק מישהו, שאנחנו לא יודעים מה שמו, כנראה שנספה, אבל... אנחנו עוברים כאן לגטו ורשה, לחדר הבא. הגענו כאן, אני בדרך כלל מפנה גב לתמונות האלה, קשה לי לראות ילדים גובים ברחוב, אבל אם אתם כן מסתכלים, אילו קטעי סרט, סרט אנטישמי שהגרמנים פרסמו נגד העם היהודי. איך שהיהודים הם עלובים, גובים ברעב, אז הם עלובים. הגענו כאן לרחוב הראשי בגטו ורשה, רחוב לשנו. אתם רואים עם הפסים שמובילים את החשמלית, את זה הם לא יכלו להזיז כמובן. לפני השואה, ורשה, עיר הבירה בפולין, 30% בערך מהתושבים הם יהודים. כל אדם שלישי שהולך ברחוב, כנראה, הוא יהודי.
כשהגרמנים מחליטים לרכז את היהודים בגטו, הם מקציבים, כמובן תמיד את האזור העני המוזנח של העיר, 2.4%. לא צריך להיות גאון במתמטיקה בשביל להבין שזו צפיפות בלתי אפשרית, ואם מדברים על מחלות, על מגפות, זה פועל יוצא, ואם לא די בכך, הם הרי אחר כך מוסיפים מבחוץ עוד יהודים. אם זה הפרברים סביב לוורשה, או אחר כך את יהדות גרמניה שהם הנחיתו בתוך הגטאות בפולין. זוועה לחיות בגטו. אם בן אדם היה לו איזה פינה צפופה בבית, עם עוד כמה משפחות, הוא היה אפשר להגיד בר מזל. זה נשמע שאני בוטה, כי היו אנשים שגם זה לא היה. אתם רואים כאן את התמונות של אנשים שנשארו ברחוב, כי גם קורת גג פשוטו כמשמעו לא היה להם. כשאני הייתי ילדה והייתי קוראת ספרי שואה, והייתי קוראת איך שאנשים מתלוננים על התנאים בגטו, אז הייתי אומרת, חכו, אתם לא יודעים, אצפה לכם עוד מחנה, זה יותר גרוע. היום אני יודעת שזה לא נכון. החיים בגטו זה צורה אחת של גיהנום, ובמחנה זה צורה אחרת של גיהנום. אני יכולה לצטט ניצולים שאומרים, במחנה לפחות קיבלנו מזון כל יום. אמנם זה לא היה מנה שבן אדם יכול לחיות, אבל אוכל קיבלו. בגטו כמה פעמים היו כמה וכמה ימים שלא בא מזון לפינו, מי שלא עבד ולא היה לו את התלושים. זה באמת חיי זוועה. אנחנו רואים כאן את העגלה, דווקא מגטו רדום. העגלה הזאת, אם היא עומדת ברחוב, למה היא משמשת? למה? גופות, כן. לצערי, היו עסוקים כל הזמן בלגבור את המתים. ועם כל זה, עם כל הזוועה הזאת שתיארתי עכשיו, אנחנו רואים את המודעות רחוב האלה. כמובן, אני מתמקדת במה שאני רוצה. יש כאן דווקא מודעה בגרמנית שמזמינה את כולם להוצאה לאורג של 8 נשים יהודיות שפשעו נורא שנמצאו מחוץ לגטו. אתם יכולים לראות ממש שמות יהודיים מאוד. אבל זה חלק מהזוועה. בכל אופן, אנחנו רואים כאן מודעות שפונים לפליטים, מזמינים לחלוקות, פליטים שמתארגן מטבח כשר למי שרוצה לאכול בכשרות. יש עדיין את זה בגטו, יש עדויות כל כך מרגשות של רחל אורבך, שהייתה בגטו ורשה, והיא מתארת איך שנשים מוועד אחד, מבניין אחד משותף, היו מחליטות ביום הזה, כולן מבשלות את אותו מרק. ולמה? כי אחר כך היינו עוברים עם סיר גדול, וכל עקרת בית תרמה כמה שיכלה, מצקת אחת, שתי מצקות. האפשרות הזאת שגם בתוך העין הזה, גם להם לא היה מה לאכול, לזכור את אלה שיש להם עוד פחות להתארגן, היא אומרת, אני לא יודעת כמה המרק הזה באמת נתן להם חיים, כי באמת בן אדם לא יכול לחיות מצלחת מרק ליום, אולי. אבל ניסינו, עברנו עם כלי ואנשים תרמו כפית סוכר. ניסו בכל אופן לתת למי שיש לו פחות מתוך העין הזה. באמת תיאורים מדהימים של נתינה בתוך הגיהנום הזה. בגטו ורשה חיים גם אנשים גדולים מאוד, ביניהם כאן דמות גדולה ששמו כאן תמונה קטנטנה, פה, שכבר עמית הזכיר בכניסה, האדמו"ר מפיאסצ'נה. פיאסצ'נה זה עיירה פרבר צמודה לוורשה. אדם גאון, ראש ישיבה ידוע עוד לפני המלחמה, כתב ספרים שעד היום הם נשארו נכסי צאן וברזל לעם ישראל, חובת התלמידים, צו וזירוז, הכשרת האברכים, כל זה, ועכשיו על הרבה גדולי ישראל, מה? יש קודש זה אחר כך, אני אגיע עכשיו לזה. מיד עם פרוץ המלחמה בהפגזות האכזריות האלה שראינו בהתחלה, נרצחת המשפחה הקרובה שלו, בנו יחידו, כלתו, אשתו, בעצם אדם שנשאר בודד. הייתי מצפה שאדם כזה ישקע לפחות בתוך עצמו, אם לא בדיכאון. העניין הוא שבגטו ורשה הוא עסוק כל הזמן בלחזק את הקהילה שלו. כל הזמן דרשות של אמונה בהתאם לפרשת השבוע, בהתאם ללוח השנה, והדברים נכתבו. לא רק שנכתבו, אחר כך הוא גם מוסיף הערות. עוד דקה אני אתייחס איך זה שרד. באמת, הדרשות האלה שרדו ו הכניסו אותם לתוך ספר, ספר אש קודש, שעד היום מחזקים את מי שמעיין בספר הזה. מה שמעניין, תש"א, 1941,
הוא בין מה שהוא מחזק את הציבור, הוא כותב, אסור לנו להתלונן, כי כמה שהמצב שלנו גרוע, בזמן חורבן בית המקדש המצב היה גרוע יותר. העניין הוא שמעיין בדרשות האלה שנה אחר כך, והוא מוסיף הערה, לא, המצב שלנו יותר גרוע. אבל השם שולח את זה. אומר, אין לי תשובות למה, אבל ברור לנו שיד אלוקית מנהלת את זה. ממש היה לו אפשרויות לברוח מהגטו, אבל הוא נספה אחר כך במחנה עבודה בחשבן תפשין ד' אני חושבת. איך בכל אופן באמת שרדו הדרשות שלו, הכרזות רחוב האלה, יומנים? אז יש את הסיפור המדהים של, נכון, ארכיון עונג שבת. יש לנו כאן ארגז מתכת אחת שהארכיון בפולין פרגן ליד ושם, כי כל השאר נמצא שם. בגטו ורשה מסתובב היסטוריון בשם אימנואל רינגלבלום, והוא יודע, אין סיכוי שאנחנו נשרוד את הזוועה הזאת, אבל חייבים שהדורות הבאים ידעו. אז הוא מתחיל בפרויקט אדיר, עד היום מתפעלים כמה שהפרויקט שלו הקיף, הוא מתחיל לאסוף בגטו ורשה כל חומר כתוב, אם זה מודעות רחוב, אם זה כרזות, אם זה עיתונות מחתרתית, אם זה הדרשות של הנעמי פיאסצנה, אם זה יומנים, וכל זה הוא מכניס בכדי חלב, בארגזי מתכת שאנחנו רואים כאן, הוא מסתיר בשלוש נקודות בגטו. זה קיבל כוון את שם הצופן, ארכיון עונג שבת, אוי ואבוי אם הנאצים היו יודעים מזה כמובן, מה פתאום שתעדו את הפשעים שלהם כשכל הזמן מנסים לטשטש, ויש כאן עוד משהו, בדרך כלל היסטוריון מתעד את מה? מה שעבר. וכאן הוא דווקא חשב בשביל העתיד, את ההווה בשביל העתיד. אחרי המלחמה היו בכל אופן ניצולים שידעו להעיד על הסתרת הארכיון. עד היום, מתוך שלוש נקודות, נמצאו רק שניים. ואני יודעת שעד היום מחפשים, עוד מקווים למצוא את השליש הנותר של הארכיון הזה. אז משם יש לנו את החומר רב הערך הזה. בגירוש של האוסטיו-יודים מגרמניה, למעבר הגבול, אותו מבצע, הוא נשלח לתעד את זה שם, את המחנות, המעבר. אז גם זה מתועד. טוב, אז זה נתן לו את הפרספקטיבה. שצריך לתעד. צריך לתעד, מה הגודל? ארגז פה, בויטרינה כאן. פנסה רחוב הפסה הרכבת זה מקורי מהגטו? הפסה זה לא מקורי, כנראה פה זה שחזרו, האבנים כן, אבל ככה זה היה, וזה גם אמירה על הציבור מסביב. הגרמנים יכולים להגיד לפולנים, תעברו לחלק אחר בעיר, הם לא יכולים להגיד, אנחנו מזזים את החשמלית. אז פולנים נוסעים, הם רואים מהחלונות של החשמלית, מה שאנחנו ראינו שם במסך, וזה לא מקלקל להם את התיאבון לארוחת בוקר. כן, זה... מה זה כל אלה שהם עושים פה? זה הגטו. הגטו מבפנים, זה הסרט הצילום נאצי, גרמני. כולם למקום מסוים. יכול להיות אולי שבדיוק זה השעה, אני לא יודעת בדיוק באיזה סיטואציה. יש גשר שם, כן. כן. אני רוצה טיפה להתייחס פה לגטו קובנה. כשתתחיל העדות, אני ארצה להתעכב. רק דבר אחד, אנחנו נתעכב פה קצת יותר, כי אני כן רוצה שתשמעו את העדות. אז מי שצריך שירותים ושתייה, אתם רואים שם את השלט משמאל, יציאת חירום, שם יש שירותים ושתייה למי שרוצה. לפני, בינתיים, אני רוצה להתייחס קודם כל לנושא הזה של גטו קובנה. קובנה, בעצם... סליחה, מה? גטו קובנה נמצאת בליטה, זאת אומרת מבחינת ההיסטוריה הידועה שהייתה שם, בערך 10,000 יהודים קודם כל נרצחים. ורק אחר כך בערך 30,000, 32,000 מוכנסים לגטו, כשבסוף שרדו אולי 3,000. באמת יהדות ליטה זה באחוזים הכי גבוהים של, של השמדה. בגטו מסתובב יהודי בשם צביקה דושין, צלם, וכשאני אומרת צלם, במיוחד לדור הצעיר, מנענים ממש כמה בעיה צלם. בשביל לצלם צריכים סרטי צילום, צריכים פילים באגה מדוברת. איך היה לו? העניין הוא שעבודת הכפייה שלו הייתה,
עובד רנטגן בבית חולים מחוץ לגטו. אז קודם כל היו אפשרות להכניס סרטי צילום, להדפיס תמונות, להכניס לגטו, באמת ככה הוא צילם אלפי תמונות. הוא החליט, אני נלחם בנאצים עם המצלמה שלי. ואתם רואים שהוא כאן עם מעיל, כי הוא עם מעיל כל הזמן, גם בחורף, גם בקיץ. מכניס את המצלמה מתחת למעיל, מכוון את ההדשה ללולאה של הכפתור, ודרך זה הוא מצלם. הנאצים שומעים שיש צלם שמסתובב בגטו, וזה כמובן לא מוצא חן בעיניהם. הם מבטיחים הרבה כסף למי שילשין, ואף אחד לא מלשין. ולא כאילו היו הלשנות בגטו, לצערי, היו. אבל גם כנראה לתושבים של הגטו היה חשוב שיתעדו. יש לי הוכחה שהם ידעו. תראו כאן את התמונה. אתם רואים כאן שהילדים מסתכלים לצלם. בשביל להסתכל למצלמה צריכים לדעת. אף אחד לא הסגיר אותו. הוא צילם אלפי תמונות כבר במחנות עקורים, הוא מציג את התמונות ואנשים מסרידים מהגטו, שבערב יום כיפור הם מגיעים לקייב. היום כשאני אומרת אוקראינה, כבר לא אומרים לאוקראינה ורוסיה, זה מילים נרדפות, הם כבר יודעים שזה שני דברים אחרים. מגיעים לאוקראינה, לקייב, בערב יום כיפור, וביום כיפור רוצחים למעלה מ-33 אלף יהודים. התמונה הזאת שאנחנו רואים כאן, זה החפצים שאמרו לקורבנות לאשר, איכשהו עבדו עליהם. יש כאן מודעה באוקראינית, לא שאני בקיאה באוקראינית, אבל שפונה ליהודים ביום המסוים הזה להתאסף, מותר לקחת שתי מזוודות בגודל כזה וכזה, ועזרה לשכנים שאוי ואבוי מי שיגע ברכוש היהודי. זאת אומרת, איכשהו הם עובדים על התרמית בצורה מושלמת. ואז היהודים לא מעלים בדעתם שכמה מטרים מוציאים אותם מן העיר, ושם ירצחו אותם. אבל התושבים, זה אפילו שימושי, אם נגיד את זה ככה. יש עיתונאי, שאחר כך הוא נהרג על ידי, הגרמנים רצחו אותו בגלל זה, הוא שמע יריות יום-יום, אז בלוח שנה הוא מילא. כל יום הוא מילא את מספר היריות שהוא ספר, שהוא שמע כנראה מהיער הסמוך. כשתפסו אותו, הרגו אותו על כך. והוא כותב, 300 יהודים הורגים, זה אומר לתושבים, 300 זוגות מגפיים, 300 מעילים, מאוד שימושי. כשאנחנו מדברים על העומדים מן הצד, הכביכול העילה, הלא אשמים, זה פחות או יותר המקום שלהם. זה הפתרנו את באבי יאר בקייב, פונר ליהדות וילנה, ואחרי חצי שנה, בעצם הגרמנים כבר יודעים מה יהיה הפתרון לבעיה היהודית. ועל מנת לבנות שזה יתנהל בצורה יעילה, סליחה על הבוטות, מתכנסת ועידת ואנזה. בוועידת ואנזה לא מחליטים על הפתרון הסופי, זה כבר הוחלט לפני כן. היטלר לא נוכח כאן. יש כאן אמנם בכירים, אבל לא הכי בכירים, והתמונות שלהם, כבכלל לאורך כל המוזיאון, כשאתם רואים קופסה שחורה, זה אומר נאצי או משתף פעולה עם נאצים. אם זה קופסה לבנה, זה אומר חסיד אומות עולם, מישהו שעזר ליהודים. אתם רואים, התמונות כאן מוצגות לפי הסדר שהם ישבו סביב השולחן. מי שביקר שם אומר שזה ממש מקום פסטורלי, וילה בפרבר של ברלין, יש שם אגם ברבורים, ואנשים שם בלי להניד עפף, דנים איך אפשר לרצוח עם, איך אפשר להרוג מיליונים. יש לנו כאן שם שהוא מוכר לנו, אייכמן, הוא לא היה כזה בכיר, אבל הוא בא לוועידה הזאת לחלוק מניסיונו, אחרי שהוא כבר הצליח לנקות את אוסטריה מיהודים, הוא בא לתת לחלק את עצותיו. הוא יקה, מציג מסמך שהוא בנה מסודר, ביניהם יש כאן דף, תסתובבו מאחוריכם, דף מוכר עם הרשימה, של המספרים של יהודי אירופה. אתם יכולים לראות מה השורה התחתונה, כמה יהודים מאירופה אנחנו צריכים להרוג? 11 מיליון. כששימו לב שחמישה מיליון זה יהודי ברית המועצות, שכמעט שם, תודה להשם, הם לא הצליחו להיכנס יותר מדי עמוק, כי גם שם הרגו לא מעט. אז זו הרשימה, שימו לב גם כאלה מקומות ששם 200 יהודים הוא גם לא מפספס. כי אם גרמניה חקיקה על דגלה עד היהודי האחרון, זה יהיה עד היהודי האחרון. יש לנו מפה שם, ליד יוון יש כמה איים, בלי להאריך הרבה, יש אי בשם לרוס, ויש שם קהילה שמונה, קהילה ענקית, מונה יהודי אחד. הוא לא צעיר מדי, דניאל רחמים, אבל גם הוא לא ימות מיטה טבעית.
ואני מדברת ב-1944, שגרמניה נוחלת תבוסה בכל חזית. בכל אופן, אי אפשר לתת ליהודי למות בצורה טבעית במקום שלו, הוא נלקח לאושוויץ ונרצח שם. ואתם רואים כאן מעלינו את קורי העכביש, המלכודת נסגרת, אין לאן לברוח, כי עכשיו מכונת המוות עובדת במלוא עוזה. תחזיר על השם של האי. דניאל רחמים. לא, השם של האי. לרוס. לרוס. זה ליד קורפו? אני לא יודעת, יש שם כמה קבוצה של איים. כן, האיים שהיה בשליטת יוון באותה תקופה. זה בעצם חפור מתחת לאדמה. זה את רואה שאור יום מכניס. כשאת בחוץ, את רואה רק את השפיץ. אני לא יודעת. אתם רואים כאן פסי רכבת ומעצור מאושוויץ. כן. 11 מיליון יהודים, יהודי אירופה, כן. לפי החשבונות שלו, והרבה ניתחו את זה, שנגיד בצרפת כתוב מספר יותר גבוה מידי צרפת. אז אומרים שהוא בטח גם חישב, נגיד את היהודים בצפון אפריקה שהיו תחת שלטון צרפת, ואז המספרים כן תואמים. זה חומר הרבה למחקרים, זה לא פה, כן, המספרים האלה, הוא היה יקה. ניצל את זה לרצח. שוב אנחנו פוגשים את אבני המרצפת האלה של האום של אקפלץ. מסתכלת, אם יש לי זמן לספר על המטסופצים. מה שעה עכשיו? איך? 10:30, טוב. בכל אופן, אנחנו כאן, משהו שאמור לספר לנו גם לפי התמונה שזה אחרי מרד גטו ורשה, האום של אקפלץ, כיכר השילוחים שריכזו את היהודים לקראת שילוח למחנה השמדה. טרבלינקה. היהודים יודעים לקראת מה הם נלקחים? ברור שלא. יש סיפור, משפחת שימן בגטו ורשה, במושגים אפילו של הגטו הם נקראים משפחה בעלת אמצעים, כולם גרים באותו בניין, והמשפחה מתאספת אם להקשיב לנאצים, אם באמת כדאי ללכת לכיכר השילוחים, אם כל אחד יקבל 3 קילו לחם וקילו ריבה, שלחם זה פסגת השאיפות בגטו, כפי שאמרנו, והמשפחה מתאספת ודנה ביניהם, ואף אחד לא רוצה להחליט. והסבתא אומרת, הסבתא די שומעים בקולה, תעשו מה שאתם רוצים. אני הולכת ולוקחת את הנכדים איתי. הכי קשה לסבתא לראות את הנכדים של הרעבים. והבן שלה, דוד שימן אומר לאמא שלו, בואי לא נלך, עד עכשיו אין לנו כזה מין ניסיון טוב עם הנאצים, הם בטח לא מתכוונים לטובתנו. בואו נסתתר באיזה בונקר, עד יעבור זעם. עכשיו אני מדברת בתשב"ב, זה למעלה משנה לפני פרוץ מרד גטו ורשה. זה אומר, זה לא בונקרים של לחימה, זה בונקרים כנראה של לומדי תורה של המטסופצים, שזה סיפור הירואי מדהים, שמתחיל כמה שנים לפני כן, בווינה חי נער בשם מתתיהו גלמן, משפחה מתבוללת, אין לו שום קשר לעם היהודי, רק דבר אחד, כשהוא רוצה להתקבל לאוניברסיטה, אומרים לו, אתה לא יכול להתקבל כי אתה יהודי. ואז מעניין אותו מה זה היהדות, אז הוא מתחיל קצת לחקור, והוא עשה כזה מהפך, שהוא הפך להיות חסיד גור אדוק. ואנשים שהיו באמת תחת השפעתו בזמן הגטו, צפצפו על הגרמנים, מבחינת הכל. הם לא נרשמו ברשימות שלהם, אפילו שזה אומר שאין להם מנת לחם. הם לא הורידו את הזקן והפאות, אפילו שהם ידעו, שהם מסכנים את חייהם, שתבינו, רוב היהודים כן הורידו, כי זה היה פיקוח נפש. בסדר, אם אני כחסידת בעלז יכולה לספר תיאורים מזעזעים, איך שגדולי ישראל באמת, היה להם קשה עם השלב הזה, אבל לא הייתה להם ברירה בשביל לשמור על החיים, הם הורידו את החזות הזאת. ופה אני מדברת על בחורים של באמת חסידי גור, שהיו שקועים בלימוד כל הזמן, ולכן הם בנו את הבונקרים. בכל אופן, אני חוזרת לסיפור, אומר בואו נסתתר. ואשתו ברגע האחרון, בלה, פשוט לא רוצה להשאיר את בעלה לבד, מחליטה להישאר עם בעלה. אבל את הילדה הקטנה שלהם, שרה, לילדה בת 4, הם שולחים ביחד עם סבתא. הם לא יודעים שזה לטרבלינקה ומה המשמעות של טרבלינקה. העניין הוא ששנים אחר כך, שנה וחצי אחר כך בערך, במרד גטו ורשה, כשהגרמנים התחילו להזרים גז לבונקרים, הם נאלצו לצאת, ואז שטרופ, זה שהיה ממונה לדכא את המרד החוצפן הזה,
פתאום הוא רואה, יוצאים אנשים עם חזות חרדית, ואיך הם מעיזים. יש את התמונה הידועה הזאת, אתם מכירים את התמונה הזאת, שאמרו להם להוריד את הכובע, אבל עדיין עם זקן, עדיין עם חליפה ארוכה, והוא אומר, אתם לא נתתם לדכא את המרד, אלא, ועוד הוסיף לזה כותרת, יודיש רבינו, רבנים יהודים, מבחינתו אם יש זקן זה אומר רבנים. הוא ידע, האישה בלה רצתה ללכת עם בעלה, ובעלה אמר חבל, אולי את תנצלי אותנו, בטוח יהרגו. היא גם התחננה כל הזמן לפניו שיוריד את הזקן, ואומר, אם זה יהיה פיקוח נפש, אני אוריד. ואז אמר כבר חבל, עכשיו מילא הולכים להרוג אותנו. הוא אמר לה, אם אני אשרוד, אני אחכה לך בשבת שפת אמת בירושלים. הוא לא שרד. עכשיו, איך אנחנו יודעים את הסיפור הזה? סיפרה את זה שושנה שנקר, שהיא כתבה את הספר מכתבים לאחות שלא הכרתי, היסטוריונית, אז היא חקרה את הסיפור המשפחתי שלה. והיא אומרת, מכל השנים חשבתי שאני בת יחידה. עד שפעם אחת שהייתי ילדה בת 8, הגיע מוישה פראגר, אחד המתעדים הראשונים של ההיסטוריה, של השואה, והוא הגיע עם התמונה הזאת, גם פתאום אמא שלי התחילה לבכות, והתחילה להגיד מיינקינד, מיינקינד, ביתי, ואז בכלל נודע לי שהייתה לי פעם אחות, ואת כל הסיפור הזה, וכל התיעוד, מה שהיה באמת בגטו ורשה, בצד הזה, באמת אמא שלה, בלה בר, היא מספרת. הסבתא, לא, לא. כל מי שנלקח לטרבלינקה, מה שאני אגיד, זה כיוון אחד. יש לנו כאן חדרון קטן שזה היה צריך לתפוס את כל המוזיאון, ואולי אפילו הרבה יותר, לא אולי בטוח, אבל בגלל המשמעות של זה, גם אין הרבה מה לתעד. יש לנו כאן שלושה דגמים מוקטנים מאוד, והיום יודעים שהם גם לא מדויקים, של שלוש מחנות השמדה, טרבלינקה, סוביבור ובלז'ץ, שזה היה חלק מתוכנית ריינארד, לנקות את פולין מיהודים. כל מחנה כזה מופעל על ידי מספר קטן של גרמנים, איזה 25 גרמנים, כמה מאות אוקראינים שהם אלה שמפעילים את היגזים, וקבוצה של יהודים שנדרשת לעשות כל מיני משימות שלא נפרט אותם. פחות או יותר, המחנות מתפקדים באותו סיטואציה, אנשים מורדים, צריכים להפקיד את חפציהם, להתפשט, כן, הדברים הידועים, ואז הם עוברים במעבר ישירות לתאי הגזים. אין סלקציות, זה לא מחנה עבודה. מחנה השמדה זה אומר בתחרושת שהורגים שם אנשים. והמעבר הזה לתאי הגזים, הגרמנים קראו בלעג הימלשטרסה, הדרך לשמיים. העניין הוא שיש עוד משהו מאוד מרגש, גם חלק מהלעג ליהודים, בטרבלינקה יש עדות שבכניסה לתאי הגזים, הגרמנים תלו פרוכת, כנראה ששדדו מבית כנסת, שהיה כתוב על זה, זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. והם צדקו. העדות של דימניוק תיבו הזה, של משפט דימניוק תיבו. הזכו את הפרוכת הזאת. יש... אחד המחנות השמדה שהרגו אנשים במסעיות גז זה מחנה חלמנו, ששם נרצחו גם, שם בעיקר נרצחו יהודי לודז'. יהודי לודז', כן. אחר כך הם חיסלו, אז הם העבירו לאושוויץ. אתם רואים את היהודי הזה, יהודי מבוגר, הלך אחר כך לעולמו מעל גיל 90, יש לו סיפור מדהים, שכמו שאמרתי, כל מחנה, יש כמה יהודים שמשאירים אותם בחיים כדי לשרת את תפעול מחנה ההשמדה. הוא היה נער בן 15, בין השאר הגרמנים השאירו אותו בחיים כי מאוד אהבו לשמוע את השירה שלו. בשנות ה-70 היה עיתונאי בשם קלוד לנצמן, שהתחיל לתעד מה שעבר על ניצולי שואה, ולא רק זה, גם החזיר אותם למסלול מה שהם עברו. הוא היה בחלמנו, והוא כאן מספר, באמת, אני דרך כלל לא מקשיבה מה שהוא מספר, כי זה, העדויות הן קשות מאוד. לקראת הסוף, כשהגרמנים כבר מרגישים שרוסיה מתקרבת, הם לוקחים את הכמה יהודים שעוד נותרו בחיים, ונותנים להם כדור בראש, ביניהם גם לנער הזה. חטף כדור, יצא מהצד השני. אז הוא נפצע מספיק קשה. חוץ מזה, הרגליים שלו עוד היו כבולות, ובכל אופן, עם כל הטשטוש של הפציעה הקשה הזאת, הוא בורח. הוא בורח לבית של עיקר רוסי. עכשיו, אם זה היה קורה כמה ימים לפני כן, ברור שאותו עיקר רוסי היה מסגיר אותו חזרה לידיים גרמניות. הגרמנים הלכו לחפש אותו. אבל הוא לא מסגיר, כי הם מבינים שהוא משתלם לו דווקא להציל אותו, כי הרוסים מתקרבים. ואז רופא רוסי בדק אותו,
והוא אמר, תוך כמה שעות הוא מת, אין לו סיכויים לחיות, ואתם רואים, הוא בא לספר. כשקלוד לנצמן החזיר אותו למסלול חייו שהוא עבר שם, הם הגיעו גם לבית של העיקר הזה, ואז הוא החזיר לו את השרשרת שקבלה את שתי רגלה, וזו השרשרת הזאת. זאת אומרת, שאם השם רוצה לתת חיים ליהודי, אז אפשר לחטוף כדור, אפשר עם רגליים כבולות, ולבוא לספר את הסיפור. הגוי נתן לו את ה... החזיר לו את השרשרת. כן, אתם רואים את האורך של השרשרת, זה משהו ש... בחפירות במחנות השמדה מצאו כמובן מאות אלפי חפצים, מוצאו כי עוד אישרו שם הרבה. כל חפץ כמובן מספר סיפור, אבל אם אני אתמקד כאן במפתח אחד, אני לא יודעת של מי, לא יודעת מאיפה, זה לא משנה. מה המפתח מספר לי? בית. מישהו שנעל את הבית וחשב שעוד יחזור לפתוח. כפתורים. יש כפתורים, יש בגדים, יש כאן... אפשר הרבה סיפורים משפחתיים, פוליטיים, מתוך הממצאים האלה שנמצאים שם. ממש... זה אבא קובנר, שבידוק נותן כאן עדות במשפט אייכמן. הגענו כאן לגלריה. שאיכשהו על קצה המזלג מנסה לייצג, לספר שילוח של יהודים להשמדה מ-14 מדינות מאירופה. כל מדינה, שם המדינה, איזושהי תמונה של שילוח וחפץ אישי שמספר סיפור או של קורבן או של ניצול. דבר אחד, שוב, אני מדברת כל הזמן איך שהגרמנים עובדים על הקורבנות שלהם. בווסטרבורג, בתחנת רכבת בווסטרבורג, יש את ה... שלט הזה, וסטרבורג, אושוויץ, אושוויץ, וסטרבורג, שזה אומר מה? תחנת רכבת רגילה. אל תעלו בדעתכם אפילו שאלו רכבות שמובילות לכיוון אחד. כמו שאמרתי, כל חפץ כאן מספר סיפור אישי אחר. יש כאן סיפור מיוחד, תראו כאן בנורווגיה, יש את הרב סמואלס, רב הקהילה שם, שבכלל קיבל את ההכשרה שלו בברלין, לפי שיטתו של הרב. רשער הירש, רב שימשון רפואל הירש, והוא אחר כך מתמנה לרב בנורווגיה. העניין הוא כשהגרמנים כובשים את נורווגיה, הגסטאפו מזמין את הרב לחקירה, פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, הוא בא, הגיע. שדווקא שימש לשילוח יהודים מבלגיה להשמדה. זה שאנחנו רואים שזה ככה פתוח, ברור שזה שיני הזמן שאכלו, ברור שהקרון הזה היה אטום. יד ושם מציגים לנו כאן חצי קרון. החצי השני מוצג באיזה מוזיאון בארצות הברית, כי האמירה היא, אנחנו מילא לא נבין, לא נצליח להבין מה שהקורבנות עברו כאן. זה רחוק מאיתנו, וטוב שאנחנו לא מבינים. אנשים חוו חוויה מסייטת, בלי אוויר, בלי שתייה. את התיאורים האלה אתם מכירים, נורא והיום. ובאמת, אנשים מתארים שהם נוסעים ברכבת אפילו שבוע. אירופה לא כזו גדולה. כי אם למשל, באמצע המסלול הגיע יום ראשון, אז למה שנעבוד ביום ראשון? שהיהודים ימשיכו להיחנק בקרון, ואיך לבלות בבית מרזח, או לא משנה מה. ואחרי כל המסע הנוראי הזה, הם מגיעים סוף סוף ליעדם, ובגובה הזה אומרים ליהודים, תקפצו. התמונה הזאת הכי מוכרת, נכון? איזה מחנה? אושוויץ. אושוויץ בירקנאו, בסדר, זה כנראה. בכל אופן, אושוויץ באופן כללי. זה מקום היחידי ששילמתי כסף. טוב, זה אני לא יודעת. בכל אופן, אושוויץ הפך להיות סמל השואה. קודם כל, כי באמת הכי הרבה קורבנות נספו שם. היא מדברת על תאי הגזים באושוויץ. למעלה ממיליון יהודים נרצחו במקום הזה. ובעיקר, בגלל שבאושוויץ יש גם מחנות עבודה. ושם, לשם נלקחים יהדות הונגריה, שבכל אופן זה רק. ורק השנה האחרונה הם הצליחו גם את יהדות הונגריה כמעט לחסל. בכל אופן, הכי הרבה ניצולים יש משם. כ-40 אלף ניצולים בכל אופן יש מאושוויץ. לכן חושבים למשל בטעות שכל עובד כפייה במחנה גרמני, היה לו כתב קעקוע עם המספר. זה לא נכון. אם יש מישהו עם מספר על הזרוע, זה אומר שהוא היה באושוויץ. גם במקומות אחרים הם קיבלו מספר, אבל לא כתובת קעקע.
בכל אופן, ברור שאושוויץ הפך להיות לסמל של השואה בגלל מספר הניצולים. מספר. לא, אותו דבר, אותו דבר. כי יקעו להם את המספר. התמונות שאתם רואים כאן מסביב מוגדלים, זה מתוך האלבום שקיבל את הכינוי אלבום אושוויץ, אישה בשם לילי יעקב שהולכת לנוח בבית שכנראה שימש למגורים של גרמנים, מוצאת את האלבום, לא ברור לשם מה זה צולם, התמונות הן תמונות מאוד איכותיות, זה לא הגיוני שזה מצלמה פרטית, אבל הרי אמרנו שהגרמנים לא מתעדים משלוח להשמדה. בכל אופן, הבית שלה הפך להיות לעלייה לרגל, אנשים באים לראות אולי מכירים מישהו. אם מישהו מזהם דמות, היא נותנת לו את התמונה. הרבה תמונות יצאו מאלבום? התשובה היא לא. כן? עם האמירה שקהילות שלמות נמחקו ולא נשאר מכר, קרוב משפחה שיעיד על כך. תחזרי על השם, מה אמרת? לילי יעקב. ואיפה, באיזה מקום זה? בפולין. בפולין. היא הלכה לנוח, זה היה די רחוק מאושוויץ. בעיירה, די רחוק מאושוויץ, ושם היא מחטטת בארונות שם של הגרמנים, והיא מוצאת את האלבום הזה. אחר כך, יד ושם שכנעו אותה שאלבום כזה צריך להיות מוצג במוזיאון, שיראו את הסיפור. המון המון חוקרים את התמונות כאן באלבום, המון מידע יש מהמספרים שכתובים על הקרונות ומהפרצופים שהאנשים עושים. יש שם נגיד תמונה מאוד מזעזעת שרואים ילדה שסותמת את האף. אז... אבל אני מנסה לעשות את זה בתמציתיות. יש כאן נעליים ממיידנק. במיידנק יש הרים של נעליים. פשוט במיידנק הגרמנים לא הספיקו לטשטש עקבות. מיידנק זה לובלין, כן? כן, גם בפולין, כן. אנחנו לא יכולים שוב, אנחנו לא קולטים את המספר הזה, 6 מיליון. מספיק שנסתכל על נעל אחת, לראות את הגיל של מי שנעל את זה, אולי באיזה עונה הוא הגיע, ואיך עבדו עליו, שאמרו לו, תקשור היטב את הנעליים, תשאיר אותם בצורה שמורה שאחרי המקלחת תוכל למצוא אותם. כולנו מכירים את זה, את הזוועה הזאת, שאנשים מגיעים, שולחים אותם להשמדה, ואחר כך יש את הזונדר קומנדו, שיש להם את התפקיד הנוראי הזה של לשרוף את הגופות ועוד כמה דברים. אנשי הזונדר קומנדו כמעט שלא שרדו, ברור שלא. כי אם הגרמנים רוצים לטשטש, מה פתאום שישירו את העדים שראו הכי מקרוב את הזוועה? אבל בכל אופן הם תיעדו. אחד מאנשי הזונדר קומנדו הידועים, קראו לו רבלי בלנקפוס, הוא גם היה דיין בעיירה שלו, והוא הרבה כתב. יש גם עדויות עליו שהוא היה אומר קדיש יום יום, על הקורבנות האלה שהוא נאלץ להוציא מתאי הגזים לקרימטריום. והוא כותב ככה, שימו לב, מה שכתוב כאן על הקיר, הוא מתאר את אחד מהדמורי בויאן, ארבעה דמורי בויאן שנרצחו בשואה. אחד מהם, רב מוישה ניופרידמן, עומד בכניסה לתאי הגזים, כבר בלי בגדים. כבר אין ספק מה גורלו, לא לו ולא לתליין שהולך להוציא אותו להורג. ואז בכניסה לתאי הגזים הוא אומר, אל תחשבו כי יעלה בידכם להשמיד את העם היהודי. העם היהודי לנצח יחיה. אולי אותי אישית אתה מצליח לרצוח, אבל העם היהודי לנצח יחיה. בחלותו לדבר, זעק בהתלהבות רבה שמע ישראל. ויחד איתו זעקו כל הנוכחים שמע ישראל. הוא עצמו לא שרד, אבל מה שהוא כתב מצאו אחר כך הסתיר בכל מיני נקודות שם באושוויץ. אמירה, אני חושבת שחזקה. אדלר גם היה זונדר קומנדו. אבל הוא כן שרד. שרד. נפטר עכשיו. אדם ש... זונדר קומנדו ששרד זה דבר מאוד מאוד ייחודי. את הכתובת הידועה שדווקא לא המקורית, וזה בולט שזה לא המקורי, של ארבייט מאכט פריי. העבודה משחררת. העלג הזה לקורבנות האלה שמגיעים, ש... על כל מחנות עבודה היה כתוב את המשפט הזה. בעצם הגרמנים נמצאים כאן באיזשהו מלכוד, איזושהי התלבטות. הם הרי הכריזו שהם מכחידים את העם היהודי, מצד אחד. מצד שני יש להם מחסור נוראי בידיים עובדות, המצב שלהם לא טוב. אז הפתרון הוא פשוט. יש אנשים שדנים אותם למוות מיידי, זה לתאי הגזים. יש אנשים שדנים אותם למוות איטי. להישלח למחנה עבודה זה לא תעודה לחיים, זה למות אחר כך. אנשים שמגיעים למחנה
עוברים שלבים, תהליך קשה, של בעצם לוקחים מהם את כל צלם האנוש, את הכל. יש לנו כאן תמונה של משלוח כנראה של נשים שהגיעו מהונגריה, הם כבר אחרי הסלקציה, אנחנו רואים כאן רק צעירות. אין כאן ילדים, אין כאן זקנות. מה לקחו מהם כבר בתמונה העליונה? את השיער. יש כאן תמונות שצילמו דווקא אסירים פוליטיים פולנים. אחר כך נגמר להם הסרט צילום, אז זה מספר. מדהים, לוקחים מהם את הכל, לוקחים את השיער, לוקחים את הבגדים, לוקחים מהם אפילו את השם. לוקחים מהם בכלל את הזהות האנושית, מבחינתנו אתם מכונות. רובוטים שאמורים לעשות את העבודה. חנה בר ישע מתארת את זה בעדותה, שכשהגיעה למחנה, בתור ילדה בת 12 עם אמא שלה, והם עוד נראו אנושיות, נשים ותיקות במחנה קראו להם בהונגרית, ואמא שלה אומרת, אל תסתכלי עליהם, הם בטח חולות נפש. כי ככה הם נראו. אבל הם צעקו להם מרחוק, חבל מאוד, אבל עוד מעט אתם תראו בדיוק כמונו. בתוך כל זה, כשאני רואה כאן את הדרגה, זה לא מיושוויץ, זה דרגש גם ממיידנק. אני חייבת לספר את הסיפור ששמעתי לפני שנתיים, גם בעשרה בטבת, ממדריך טיולים בשם אביתר ליכטמן, בטח מוכר לחלק גדול מכם. מה? כן. בכל אופן, הוא מספר סיפור מאוד מאוד מרגש שקשור לדרגש. בתור ילד בן 10, הוא שומע מבוגרים מדברים על כך שסבתא אילנה מתביישת בפה העקום שלה. בתור ילד, הוא לא שם לב, הוא הרי גדל עם סבתא, אבל כשהוא שומע את המבוגרים מדברים, הוא שם לב, כן. אחר כך הוא שלח לי תמונה. רואים את זה. לסבתא אילנה יש פה עקום? אז כבר סקרן אותו מה הסיפור של הפה של סבתא אילנה. אז היא סיפרה, היא כן סיפרה מה שעבר עליה. היא הייתה נערה מהונגריה, שנשלחה לאושוויץ בגיל 17. והמקום שלה, אתם יודעים שבדרגה שכבו כמו סרדינים, מישהו יתהפך, כולם צריכים לתהפך ביחד, איזו הדבקה של מחלות, אבל כל זה מוכר. היא שכבה קיצונית, קיצונית בדרגש. עכשיו, חוץ מעבודת פרך, של 12 שעות ובלי אוכל וכל זה, הם הרי עברו התעללות קשה בחיי היום-יום, אם לקרוא לזה ככה, במחנה. כולל גם כל מה שקשור, סליחה, נוסף של שירותים. ולא היה שירותים, זו מילה מכובסת שאני המצאתי לצורך העניין. הממונה על הבלוק אמרה, אף אחת לא יורדת מהדרגש, גם לא לצורך הזה, עד 4 לפנות בוקר כשאני מאירה אתכם. ואנשים חולי מעיים, זה קשה. זאת הייתה שם, באותו בלוק, אימא, עם הבת שלה. ומה לעשות שהיא בן אדם והיה לה צורך לרדת מהדרגש? אז בתוך החושך, האישה הזאת ירדה. העניין הוא שהשירותים היה קרוב אליה, קרוב לסבתא של אביתר. היא עשתה את מה שהייתה צריכה וחזרה בזריזות לדרגה שלה. עכשיו, בחושך אי אפשר להבחין מי זאת. מדובר בבלוק עם מאות נשים, נערות, והממונה שמה לב לזה. אבל היא לא יודעת מי פשעה ששומו שמיים, לא שמעה בקולה. אז היא ניגשת ישירות לסבתא שלו, לנערה הזאת, והיא שואלת אותה, תגידי, מי הייתה פה עכשיו? והיא אומרת לה, אני לא יודעת. והוא שואל אותה שנים אחר כך, סבתא, את זיהית מי הייתה? היא אומרת, בטח שזיהיתי, אבל אני כבר הייתי אז יתומה. לא יכולתי לגרום לעוד נערה להיות יתומה. אז היא עדיפה להגיד, אני לא יודעת. והיא אומרת, הזדמנות אחרונה, את אומרת מי הייתה פה? והיא אומרת, אני לא יודעת. ואותה ממונה מניפה את השוט שלה, מחטיפה לה מכות על ימין ועל שמאל, מכף רגל ועד ראש, כולל על הפנים שלה. ומאז היה לסבתא אילנה פה עקום. היא נפטרה בגיל מעל 90, ואיך הוא אמר? היא עלתה לשמיים עם פה עקום ולב ישר. בהחלט משהו מדהים. אנחנו ממשיכים הלאה לשם. הם לא... לא. כאן, הם רואים כאן את ההשמדה, השאירו כאן פתוח מבחינה הזאת שרואים, זה האמירה מבחינת הייצוג. בדרך כלל אני מדלגת על התמונות האלה של סדר היום במחנה, כי באמת התמונות קשות, אבל תמונה אחת אתם חייבים להתבונן, זה כאן, למעלה. יש את האפלים, את המסדרים האלה, בשלג, עם בגד דק, דווקא פה זה לא שלג, אבל כנראה קור קיצוני של אירופה, וזה לא מסדר של 10 דקות, מסדרים של 3 שעות ו-4 שעות ואולי יותר, ועם כל זה, תראו מה יש כאן בשורה הראשונה. אתם רואים כאן את האדם השני? תומכים בו. הם יודעים מה יקרה אם הוא ייפול. אנשים של האדישות הזאת, שהם היו כבר אדישים לגורלם עדיין, נשאר בהם מקום לחשוב על החבר שהולך ליפול.
אנחנו צריכים קצת יותר מהר להתקדם, אנחנו נעבור הלאה. יש לנו כאן סיפור מרגש של שופר, אתם מוזמנים לקרוא על רבי משה וינטרטר. הפרק האחרון של שואה, שהוא לא פחות מזעזע, הוא כל הנושא של צעדת מוות, כן, הנשים ששרדו גטאות, את הרב בגטאות, מחנות כפייה, רעב, נפלו בצעדות מוות. תיאור קשה מאוד, אבל הואיל וראיתם שם את העדות של הרב גיברלטן, יכולה להמשיך מה שקשור פה, כשהם כבר הגיעו לצעדת מוות, אמא כבר לא הייתה בחיים, כבר לא שרדה, הולכים אבא, שבמושגים של צעדת מוות הוא נקרא זקן, אדם בן 58, וארבעת בניו. ולאבא אין כוח ללכת, כי הגרמנים מצידים אותם שלושה ימים רצוף, בלי לתת הפסקה ללילה. אז הבנים מחליפים ביניהם, כל פעם מישהו אחר לוקח את האבא על הגב. אחרי שלושה ימים סוף סוף הגרמנים נתנו זמן לעצור, ואבא אוסף את בניו ואומר, במצוות כיבוד אב אני אומר לכם, תשאירו אותי פה, אתם לא מחויבים להקריב את חייכם כדי שאני אחיה. ואומרים, חס וחלילה, אנחנו את אבא לא משאירים פה לבד, והם נשארו שם. גם כשהגרמנים התחילו להריץ הלאה את כל הקבוצה, הם נשארו, הסתתרו שם מתחת לשלג, הגרמנים הבחינו, ירו לתוך השלג, היו הרבה בן שנרצחו, אבל הם נשארו בחיים. והוא אומר שנרדמנו 14 שעות רצוף אחרי שלושה ימים שלא נתנו לנו לנוח בכלל, ואז התעוררנו. ישימון, יער, שלג, אבל אין גרמנים, אין כלבים, אין שום דבר. הוא אומר, תפס אותנו כזו מין שמחה שאנחנו משוחררים סוף סוף, שרצינו להכיר תודה לקדוש ברוך הוא, אז רצינו לקיים איזה מצווה. איזה מצווה אפשר כאן באמצע השממה? אז ידענו מה אנחנו עושים. המסנו שלג ונטלנו ידיים. שלושה ימים לא יכולנו לטול ידיים. ככה אנחנו מכירים טובה. באמת הוא היה אדם שכמו ומעלה, תלמיד חכם גדול. הרב גיברלטר, כן, מה שראינו שם את העדות. מקובנה, כן. הרבה לא נשחקים. בדרך כלל באמת לא מתעכבת בתמונות קשות של שחרור, אבל זו תמונה ידועה של תפילת חג השבועות בבוכנוולד, שהרב שכטר מנהל את זה, הרב לאו שיהיה בריא נמצא כאן. שמעתי שתי גרסות, יש כאלה שאומרים שזה הרב לאו, ויש כאלה שאומרים, הרב הצבאי מאמריקה. הרב שכטר, הנכדה שלו, אשתו של ידעו מאושה, הרב נהל שלו מתאים לתאוליה. ככה, טוב. מלחמה הסתמה, היה בך ילד בן 8, משהו כזה, ואז רב צבאי נכנס למחנה, ומה שהוא פוגש זה ערימות של גופות שהשתדלתי כאן לדלג על התמונות האלה, ותוך כל הזוועה הזאת פתאום הוא רואה ילד, והילד בכלל חי, אז בהתרגשות גדולה הוא ניגש לילד, והוא שואל אותו, ילד, בן כמה אתה? אז הוא אומר, מה זה משנה? בכל מקרה אני מבוגר ממך. אז הוא אומר, למה אתה אומר ככה? אז הוא שאל אותו, תגיד, אתה עדיין מסוגל לצחוק? אתה עדיין מסוגל לבכות? אני כבר לא. אז אני, הוא חשב שהוא דמיין את זה בתור ילד, אחר כך באחד הביקורים בארצות הברית, הוא ראה את התמונה שלו מוגדלת, ואותו רב סיפר לו עוד פעם את הסיפור. אנשים חשבו שתבוא שמחה גדולה בשחרור, ובעצם אנשים שנאחזו בציפורניים בחיים במשך המלחמה, בעצם נשברו בזמן השחרור, כשראו את כל החורבן. אני יכולה להגיד במשפט אחד, בדרך כלל אחרי מלחמה, איזה רשימות מפרסמים? רשימות של מישהו שנפל, שנהרג. אחרי השואה, איזה רשימות פרסמו? של אלה שניצולים. שורדים, שורדים. את השורדים, הם לא ניצולים, שורדים. בכלל, להחליט שאנחנו רוצים לחיות, זה דבר היה ששלב מאוד מאוד קשה, ובכלל להקים משפחות. לפני כמה חודשים נפטרה מורה מאוד חשובה בשרנסקי, שאמרה, היא בכלל השתקמה בלידינגה, לה ולחברות שלה היה ברור שהן לא מתחתנות, כי מה פתאום שהתחתנו? מה, יביאו משפחות ואחר כך יארגו אותם? זה גם התיאור ששורדת שם מספרת, היא לא רצתה להביא ילדים, למה לעולם כזה אכזר? הרב יעקובזון היה צריך לשכנע אותה שכן צריכים להקים משפחה, והקימה משפחה, יש לה בנים חשובים מאוד בקהילה, אבל סתם לתאר מה זה נקרא שאדם נשאר לבד, הנכדה שלה סיפרה לי, היא כבר התחתנה בארץ. ובאיזשהו שלב בחתונה, הכלה מצאה את עצמה, בצד הנשים, לבד. לבד הכוונה בלי אף אחת. כי אם לא נשארו, לא אחים ואחיות, ולא בני דודים, ולא במעגל הרחוק יותר, ולא,
גיסה אחת הייתה לה, לבעלה היה כן אח, אבל הגיסה הלכה הביתה להשכיב את הילדים לישון. אז הכלה מצאה את עצמה לבד. ומתוך האפס הזה היא הקימה דור כזה מפואר. נס התקומה הוא נס דור מפואר. הבנים שלהם תלמידי חכמים חשובים, רבנים. שיינגל דירנפלד. דירנפלד, משפחה חשובה בבלז. לא רק, אבל... דירנפלד. כאן בארץ? כן, כן, בארץ. הייתה מעיירה פופה בהונגריה, והם גרו בתל אביב, הייתה מורה בסמינר בית יעקב. שרנסקי. קצת להיכל השמות. אני יודעת שמדברת לאנשים שצמים, אבל לא דקה. אחר כך נוכל לשבת. הגענו כאן להיכל השמות. אחד הפרויקטים המדהימים, הגדולים של יד ושם, זה איסוף שמות הנרצחים. מול העיניים שלנו, אתם רואים איך שבמקרן מתחלפים דפי העד. כשהקריאה היא למי שהכיר, ידע, מישהו שנספה בשואה, שימלא דף עד, לפחות שנדע שהיה אדם כזה. ואת הפרטים, שלפעמים הידיעה היא מינימלית בלבד, עד היום נאספו ביד ושם בערך 4,800,000 שמות. אתם רואים את הקלסרים מסביבנו, בתוך כל קלסר נכנסים בערך 100 דפי עד. זה מתחיל מלמטה, אתם רואים מאיפה הקלסרים? בדיוק. 1.2. נכון. עוד חסר בכל אופן, בערך כמובן, זו הערכה שמעגלת, 1,200,000 שמות, ואלו הם המדפים הריקים. נראה לכם שיש סיכוי למלא את השמות החסרים? סביר שלא, וזאת האמירה. קהילות שלמות שנמחקו, משפחות שלמות שנמחקו, שאפילו לא נשאר מישהו להעיד שהיה אדם כזה. המבנה פה, הרעיון, אתם רואים כאן מעלינו, זה 600 דפי עד, כמעט עלתה בידם, אבל הם לא הצליחו. הם לא הצליחו, וההוכחה הכי טובה שאנחנו עומדים כאן היום. ואנחנו רואים כאן את הרי ירושלים, תראו איך שהם הרי ירושלים נבנים כאן. ואנחנו רואים מול העיניים את נבואתו שזכריה מתקיימת. כה אמר השם צבקות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משנתו בידו מרוב ימים. זה באותה נבואה, לא באותו פרק, לא באותה נבואה, שבעצם גם מדבר על התאריך של היום, והיא דבר השם צבקות אליי למור, כה אמר השם צבקות, צום הרביעי, שזה 17 בתמוז, וצום החמישי, שזה 9 באב, וצום השביעי, זה צום גדליה, וצום העשירי, 10 בטבת, יהיה לבית יהודה לססון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. אנחנו רואים את תחילת הנחמה, אנחנו מקווים לנחמה השלמה, עם ישראל הוא באמת עם של נצח. ניסו למחוק אותנו, כמעט והצליחו, אבל אנחנו פה. זה הולך ונפתח. זה הולך ונפתח, גם זה. האמירה של הפתיחה לעתיד אופטימי. אנחנו נכנסים עכשיו לבית כנסת של יד ושם, זה ממש פה. גם תוכלו קצת לשבת. וגם ירשו. לא מעט. אני לא יודעת. כן, כן, יש כן. סליחה, אני כן יודעת. בחוץ יש שם שילוט לשירותים. טוב, אפשר לשבת? עכשיו מה שקשור לך, לא? זה החופש שצריך להגיד את הקדיש. אז אני קודם אדבר על המקום. כן, בסוף נסגור. כן. יש פה גם תפילות? כן, כן, אני אדבר על המקום הזה. אני אדבר על זה. אז איפה השפטור? אז אני אדבר קצת על המקום. בסדר. כיתה יוחד, היום בפורט, סליחה שהחצתי אתכם מזמן לוח זמנים. כבר תפצל נורדיס, רוח, סיפור הרוח ולא את ההיסטוריה. אין, בסדר. של רוח, אבל כמובן שאתם מוזמנים לחזור לכאן עוד פעם ועוד פעם, וסביר להניח שיהיה לכם פה הרבה חידושים מרגשים.
אנחנו הגענו פה לבית כנסת של יד ושם, אתם רואים את ההמשך של הקונספט, גם פה הקיר, קיר אחד, השאירו לא מחופה עם אותה אמירה שהשואה באה וקטעה חיים יהודיים תוססים. וחוץ מה שאנחנו מדברים על אנשים שנהרגו, שנרצחו במיטות משונות, יש גם הרבה נכסים רוחניים שעבדו, ואין לנו שום דרך לשחזר אותם. המקום הזה בבית כנסת גם את זה עושה. בית כנסת, קודם כל ביד ושם, באמת משמש לטקסים דתיים. למשל, אתמול היה כאן אירוע מאוד מרגש, אתם רואים עדיין כאן את השלט. הייתה פה אתמול הכנסת ספר תורה, הוזמנו כאן כל אנשים של הרבנות הראשית ורבני ערים, ואחרי שיקום של ספר תורה שעבר גלגולים של כנראה לילה בדולח ופוגרומים ושוקם, הוכנס כאן לארון קודש. זה לא ספר תורה יחיד. ועוד דברים שנערכים פה, למשל, יש את הסיפור של יעקב וקסלר. הסיפור שלו זה סיפור שמתרחש בליטה. כמו שאמרנו, יהדות ליטה זה ישירות לבורות ירי, והיהודים כבר יודעים את זה. רגע, אתם רוצים זאת קודם את הקדיש? אני יכולה לעצור באמצע ולהמשיך ככה. איך שאתם רוצים, איך שמתאים לכם. האמא רוצה להציל את הילד שלה, היא הולכת לשכנה הנוצריה ומתחננת לפניה שתסתיר את הילד של הילד בן שנתיים. והנוצריה פוחדת, יודעת מה יהיה בגורלה אם יעלו על זה. וידע אחר כך לספר לו שגם היה לו אח תינוק שאותו אפילו אמא לא ניסתה להציל כי ידע שאין לה דרך. לגויה לא היו ילדים, אז היא ניסתה גם לשכנע אותה, תקחי את הבן שלי אחר כך כשהוא יגדל יוכל להפוך להיות איש דת שלכם. והיא משכנעה אותה עוד פעם ועוד פעם, עד שהשתכנעה ולקחה את הילד. יש סרט שלא צפיתי בו, אבל קטעים ראיתי באמת מאוד נוגע ללב קרוע. הוא מתאר את הקריאה שלו כשכבר נודע לו שהוא יהודי, בין החלק הנוצרי שלו לחלק היהודי. כל החיים שלו הוא לא ידע שהוא מאומץ. ממש כשאימא הזדקנה, היא סיפרה לו את כל הסיפור הזה, והוא כל כך בכה, למה לא סיפרת לי? והיא אמרה, אבל אתה כל כך היית מחובר אלינו. ואחר כך הוא אמר שזה בעצם היה המזל שלו, שהוא למד לימודי כמורה, ככה לפחות הוא לא חווה את הקריאה של לעזוב משפחה, בגלל שהוא היה כומר קתולי, הוא לא יכול היה להתחתן, אז לפחות לא עזב אישה וילדים. שנים אחר כך הוא התחיל להתנדב ביד ושם. בערך בגיל 80 חגגו לו בר מצווה במקום הזה. יש כאן אירועים מאוד מאוד מרגשים מבחינה יהודית. אתם תשימו לב שגם הארון קודש כאן, וגם שאריות, אם נקרא לזה ככה, שרידים בודדים של בתי כנסת מפוארים שרואים כאן מסביב, הם בעיקר מרומניה. והסיפור הזה הוא מעניין. מה פתאום גם שרומניה תסכים להוציא דבר כזה מארצה? אז הסיפור מתחיל מאיזה תערוכה מתחלפת, אחת לכמה שנים מחליפים תערוכה באחד החדרים שם, שיד ושם יזמו, שזה יתייחס לילדים. האוצרת של התערוכה הזאת, גברת חביבה קרמלי, שהיא כבר לא בחיים, היא החליטה שלתערוכה הזאת היא חייבת להשיג דובי מסוים. ראיתי אותו לאחרונה, דובי קטן כזה, ממש נכנס בכף יד, עלוב. כי כבר לא נשאר שום דבר מהפרווה שלו, אבל לא רק זה, גם הראש של הדובי זה לא הראש המקורי, כי כנראה בילדותו של הילד, שעוד אני אגיד מי זה היה, כלב טרף את הכובע, את הראש שלו, והוא היה כנראה מאוד שבור, אז אמא שלו עשתה ראש אחר משרידים של מייל ישן שלו. אז ממש, מבחינת יופי, לא תמצאו בדובי הזה שום דבר. מה הסיפור של הדובי? ילד בן 5 בהולנד, שנשלח למסתור, והוא חווה בדידות נוראה, אז הוא כל הזמן מחובר לחפץ שלו. הוא לא מוכן להיפרד מהדובי הזה לדקה. אחר כך הוא עבר לארצות הברית, והיה פסיכולוג ידוע, וידעו שתמיד יש לו בתיק את הדובי הזה. קוראים לו פרד לסינג. וכשהתחילו ליזום את התערוכה הזאת, היא החליטה שהיא חייבת להשיג את הדובון הזה. היא השיגה אותו, היא דיברה איתו בטלפון, סיפרה לו על התערוכה החשובה הזאת, והוא אומר לה, אני צריך לחשוב. אחרי כמה ימים היא התקשרה אליו, והוא אומר לה ככה, שוחחתי עם הדובי, ואמרנו שלראשונה אנחנו צריכים להיפרד, כי יש לך שליחות חשובה לספר את הסיפור שלנו לעולם. אחר כך היו צריכים להעביר את הדובון הארצה, וזאת שממונה לשלוח מארצות הברית, דיברה עם הממונה פה לגבי הבטחה של מוצגים מוזיאונים שצריכים...
להצטלם עם הדובון, היו מצטלמים, הייתה שולחת את התמונות לפסיכולוג, בעצם לבעל הדובי. בין השאר, היה כאן גם ראש ממשלת רומניה, וגם הציעו לו להצטלם, יש ממש כבוד להצטלם עם הדובי הזה. תקופה אחר כך, מדינת ישראל ביקשה את הארונות קודש מבתי כנסת שנרסו, שננטשו, והתחילו לדון אם לאפשר או לא לאפשר, ואז ראש ממשלת רומניה אמר להם, אצלנו ארונות הקודש האלה מרכיבים. בישראל, אפילו על דובון קטן שומרים כמו על המונליזה, אז עדיף שתשלחו את זה לפה. ובאמת, נשלחו כאן דברים באמת מרשימים מאוד, שאולי זה רמז לפאר של הקהילות האלה ברומניה, שאנחנו לא יודעים עליהם הרבה. שימו לב רק לגובה של ארון הקודש הזה, שגם רק החזית שרת, החלק האחורי יד ושם איכשהו שחזר. אנחנו רואים כאן למעלה את הנשר הדורשי, שזה סמל של הממלכה האוסטרו-הונגרית. תמיד היהודים צריכים להוכיח נאמנות על מישהו שולט, אז יש קטע ארוך של שי עגנון, איך שכשמתחת השלטון האוסטרו-הונגרי הם חייבים לשים נשר דורשי, ואז הפולנים משתלטים, אז היו רואים את הם בוגדים, אז מהר לוקחים פטיש ומורידים ראש אחד, אבל אז האוסטרים שוב, אז כל הזמן, כן, ולהוכיח שאנחנו נאמנים. ספר תורה שנמצא כאן בפנים, ספר תורה אחר ממה שאמרתי לכם, כשהקומוניזם נפל, מגיע יהודי לעיירה, ליד לובלין, עיירה שהייתה ידועה בסופרי סתם מומחים, והוא מוצא אצל עיקר כמה יריות של ספר תורה. פדע אותם, שילם עליהם, ואז העיקר הזה שם לב שזה מעניין את היהודי, אז הוא אומר, יש עוד כאלה אצל השכנה שלי, כפריה, וזה כנראה עם אותו ספר תורה, היא שמרה עליהם לצערי בתוך רפת, והיהודי שילם. לימים כשבית הכנסת תוקם וניסו למצוא ספר תורה שאפשר לשקם, כן, שבאמת יוכלו לקרוא, אז תקנו את הספר תורה הזה והוכנס לארון קודש. אני יכולה להמשיך על כל דבר לדבר, אבל אנחנו קודם כל דיברנו על יום הקדיש הכללי הזה. אני מפנה את המקום שלי. אם אבונות תשמור יה, אדוני, מי אמור? אם אבונות תשמור יה, אדוני, מי אמור? כי אמך סליחה למה תברא? כי אמך סליחה למה תברא? מי זה אדוני, כי בצור נפשי, בלי תבורו אוכלתי. מי זה אדוני, כי בצור נפשי, בלי תבורו אוכלתי. נפשי לאדוני, מי שומרים לבוקר, שומרים לבוקר. נפשי לאדוני, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבה מובדו. הוא יפדה את ישראל מכל אבון עזר. הוא יפדה את ישראל מכל אבון עזר. הסתדר דיס בלשני, אבא. אמן. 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 חי אחד מיום אחרון, אבא חי דחל בית ישראל. בא, דלא, בזמן, קורי, ביחו, אמן. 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 שמי, אבא. אמן. אין מה להחלט. החזן, יעקב מנדלסון, חוקר שואה גדול. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את כל הנשמות של ששת מיליוני היהודים חללי השואה באירופה, שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו, ושנספו על קידוש השם, בידי המרצחים הגרמנים, הנאצים ועוזריהם, משאר עמים. ברור שאנו מתפללים
לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור ביצרור החיים את נשמותיהם אדוני ונחלתם בגן עדן תהם מנוחתם וינוחו בשלום על משכבותם ותעמוד לכל ישראל זכותם ויעמדו לגורלם לקץ הימים ונאמר אמן. יציאם קצרה לרווחה, מאפלה להוראה ומשיקות לגאולה, השתה בעגלה בזמן קריא ונאמר אמן. אמן. דקה לפני שאנחנו ממשיכים אולי טיפה על השרידים האלה שאנחנו רואים מאחורינו. בטח, למה לא? לא, אם אתה מסכים, אתה צריך להחזיר לה את המיקרופון. כן, כן, להחזיר פה כולם, כן. לא, להחזיר לה את ה... יש לה עוד תחנת הבטחה, יש לה עוד תחנת הבטחה. כן, כן, הבנתי, לא מתי אתה מתכוון. כן, תכף אני... בינתיים אני מקליט מכאן. יאסי, עיר שהיה לפני השואה שם למעלה מ-50 אלף יהודים, קהילה, יאס שהיום, כן, היה מהביטוי קצת אחרת. רומניה, אני מדברת על יהדות רומניה. שאלו אותי אם אני מכירה איזה אירוע בהיסטוריה שנרצחו מספר כמו שהיה בשביעי באוקטובר. אז לא שאני עושה השוואה, אבל כן, לצערי כן, זה אחת הדוגמאות. טבח נוראי שהתחיל עם 10,000 יהודים, השאר נשלחו לאושוויץ. אבל את ארון קודש נשאר להם איזה בית כנסת, לא יודעת אם הוא משמעותי או לא. זה ארון קודש של בית הכנסת של סוחרי התפוחים. בהמשך יש לנו ארון קודש במקום אחר, לא ביאסי, באחר לא, של בית כנסת של החייטים. זה שאנשים התארגנו באיגודים מקצועיים, גילדות מקצועיות, זה דבר שהיה, זה דבר בהיסטוריה, זה לא משהו חדש, משהו שנתן להם כוח, אולי הרגישו שמדברים באותה שפה. יש משהו גם מאוד מרגש, ארון קודש הזה היה מפורק בתוך ארגז 7 שנים ברומניה, הוא נועד להישלח בהתחלה לארצות הברית, וממשלת רומניה לא אישרה, ואז הסיפור הזה שאמרתי לכם שאישרו למדינת ישראל. 7 שנים ארון הקודש ארוז בארגז. כשהוא נפתח פה, היה בו, הייתה בו משפחה שלך בראשי, משפחה ענפה, והם לא נגעו לרע בארון הקודש. שום ביס, שום דבר. יש כאן עוד משהו מאוד מצמרר, שימו לב שהמפתח כאן תקוע. זה נראה שעוד שנייה, שיחת ההיכל, ומוציאים ספר תורה לקרוא. היהודים לצערי נספו, אבל הארון שלהם מספר לנו את הסיפור המרגש הזה. אפשר גם להתייחס לפרוכת שם בהמשך. יש... זה פוגרום שעשו הרומנים, לא ה... כן, כן, הרומנים הרבה פעמים, בהרבה מקומות, עברו באכזריותם את הגרמנים. סבתא שלי שתה בבוקווינה, נשלחה לטרנסניסטריה, בעזרת מקומיים בלבד, זה הספיק. יש לנו כאן את הפרוכת. של, אתם רואים, מייסד בית החולים רב הפעלים, דוד צבי שבשטיין, הם קוראים דווקא סבסטיין, הם קוראים לעצמם. אדם שהיה קבלן, כנראה אדם עתיר נכסים, הקים את הספרייה הגדולה שם ברומניה. אז המפעל הפילנטרופי שלו זה היה להקים בית חולים יהודי. העניין הוא שלא הספיק לחנוך את בית הכנסת בתוך בית החולים. אז כשכבר כן עשו את חנוכת הבית לבית כנסת, אשתו תרמה את הפרוכת ל... הנציח את מה שבעלה עשה. כמו שאמרת, יש כאן את ארון הקודש של בית כנסת, של חייטים. אתם רואים שיש כאן הרבה כלי זמר בתוך השריד, בתוך החיתובים. תראו, יש כאן עוד פעם את הסמל של העירייה. כדי להתפלל לשלומה של מלכות, גם פה אנחנו רואים. יש גם את הנאמנות למקור, שאם הם רוצים להמשיך לשחזר מה שחסר, משתדלים שנראה את מה שמשחזרים. שיראו מה המקורי ומה התוספת. אלה שהכיר, לא, אני יודעת שזה היה יותר גבוה בכפה. המגבלות של המקום,
הקימו רק חצי מחזית ארון הקודש. זה רק מראה לי עד כמה יהודים השקיעו כל הדורות בלפאר את בית השם. השקיעו, לא שהם היו בעלי אמצעים, לא חייב להיות, ממש לא, אבל ניסו לעשות את המקסימום שלהם. ואם הזכרתי את גולי טרנסניסטרה, זה עוד משהו אחד קטן, לא קטן, אבל מבחינת מוצג, יש כאן את ספר תורה הזה. הקטן? לא, לא, פה, למטה, כן. הקטן? ימין. מימין? רומניה היא ענקית. כל אזור ברומניה היה לו גורל שונה. נגיד החלק של טרנסליבניה שסופח להונגריה, גורלם היה כמו יהדות הונגריה, נשלחו כולם לאושוויץ. בוקווינה, שזה צפון רומניה, ביניהם גם סבתא שלי והמשפחה שלה, נשלחו לטרנסניסטריה. יאסי, הזכרתי ברבע משפט, כל אחד היה לו... יש גם אזורים שלא הרגישו בכלל שואה ברומניה, כי רומניה הייתה ענקית. גולי טרנסניסטריה, מי ששרד חוזר, הם מביאים איתם את הספר תורה הזה. אנשים מתו בדרך. לא היה להם מספיק מזון, אבל ספר תורה הם לוקחים איתם. לא יודעת אם בדרך הלוך או בשהייה שם, עצי החיים של העצים, שעל זה מגולגל ספר תורה, התקלקל כנראה, נשבר, אז הם לקחו פשוט מקל שמטטה. אתם רואים שזה לא מגולף? ושחזרו מחדש, לתת לספר תורה את הכבוד שלו. עצי החיים עשויים ממקל של מטטה. טוב, מכאן אנחנו פונים לזמלנקה. מה? זה הנשר האוסטרי, ואם עצרנו פה איזה ארון קודש שמצאו בכלל בבית של אזרח, שזה שימש לו לארון בגדים. לכן גם הוא טשטש את הכיתוב של ההנצחה. את הכיתוב של ההנצחה. כדאי לסגור שם את הדלת, הם מקפידים שהדלתות... אפילו אחרי השואה הם שילמו על זה. אני לא התעכבתי במוזיאון, אבל יש שם דמות שמשפחה, היה לו גוי שהציל יהודים, ולכן לגלגו עליו, ולא הייתה לו פרנסה, אז הקהילה היהודית הייתה צריכה לשלוח לאוכל, הוא ולעשרת ילדיו. ממש, באמת, זה מאוד מאוד מיוחד, הקבוצה הזאת של האנשים שעד היום כבר הוקרו ביד ושם, בערך 27,000 חסידי אומות עולם. אולי זה נשמע מספר עצום, אבל לעומת המיליונים שעמדו מן הצד והלשינו והסגירו ורצחו, זה טיפה מן הים. אבל הטיפה מן הים הזה לפחות עדיין שומר לנו את האמון במין האנושי, שלא הורגים אנשים. בערך חסידי אומות עולם יש כאלה אנשים שהאג'נדה שלהם היא אנטישמית לגמרי. גם זה קיים. יש... כי אם יש נגיד את שינדלר, שזה שם מוכר, לכן לוקחת את הדוגמה הזאת, שהוא היה בעצם נאצי. הוא היה רשום בעצם במפלגה הנאצית. ובכל אופן, הוא בעצם הגיע לקרקוב בשביל לנצל כוח עבודה. והוא הפך בעצם, הוא סיכן את עצמו כדי להציל יהודים, באמת הוא קבור בירושלים, בבית הקברות היווני בהר ציון, כי הוא מתחבר אליהם, ובאמת מגיע לו את כל הכבוד באמת על הדברים ההירואיים. אולי הוא בסוף שינה את ה... ברור, ונדבת השקעה נאצית. יש כמרים שהצילו יהודים, יש מוסלמים שהצילו יהודים. כמה זה הציל 50 אלף יהודים? אי אפשר לדעת. כמה אנשים הוכרו כחסיד אומות עולם, ואחר כך היהודים האלה נספו? זה לא אומר שום דבר על המספר. כן. או לחילופין יהודי אחד שהעיד על כמה חסידי אומות עולם, זה לא אומר שום דבר על ה... לא. באיזשהו שלב הם החליטו שמדי ירוק פה, מדי אופטימי, אז יש את גן חסידי אומות עולם שרק חקיקו את השמות. כן? איפה חצי רכבת? אני אולי אם נספיק נמשיך הלאה לקרון, אבל זה אני לא מבטיחה. אנחנו עכשיו יורדים פה. בהמשך השביל יש את הקרון ששאלת עליו. תציצו, תציצו פנימה, נראה אם יצליחו כולם להיכנס, אבל בדרך כלל כיתה אני מצליחה להכניס לפה. מלינה, מלינה זה הכינוי למקומות מסתור, נגיד בקובנה, מקומות מסתור שהסתירו ילדים, לזה קראו מלינות. כן? כן, שם היה את פונר למשל, כן, שם היו יערות, כן? לא? ומה ראו שם? לא, אולי... אפשר להיק? לא, יכול להיות
יכול לצאת לדבר כמו בן אדם, לא ככה בשיקול המודרני. כן, כן. ברור שלא. וזה הכינוי הנכון לזמלנקה, לזה הכינוי הנכון. אז נסביר. אפשר להיכנס כולם? אפשר? או שעדיף שנסביר בחוץ? מה זה? זאת, מה? נראה. אני יכולה להסביר גם מבחוץ, אבל אני רוצה שחלק ככה וחלק ככה. טוב, שמתם לב מלמעלה כשאנחנו שמתם לב לצריף הזה? לא. לא ידעתי שזה קיים. כי... זה איכשהו מוסווה, דבר תלמידות תמיד יש אחת שכן שמה לב. המקום הזה הוקם כשחזור למחבוא של פרטיזנים ביער. שאלה אם יש כאן מקום להיכנס, השאלה. יעזו לה אפשר, בסדר, שום לכם, לכן טוב שיש את המערכת של האוזן. הרגע, אתה רוצה לטפס לשבת למעלה? ברור, אנשים כן, אבל לא עכשיו. בכל אופן, ניסו לשחזר מגורים של פרטיזן ביער, פרטיזנים ביער, וזה המקום הזה, למה אני אמרתי שבעצם התרגום של זמלנקה, אולי יש כאן דוברי רוסית ויכולים רק לחזק, בכל אופן חמותי מרוסיה, מאוקראינה, והיא טוענת שהתרגום של זמלנקה הוא חפיר. מה שאתה תיארת, מה שאמרת שראית. וזה בעצם צריף, אז היא טוענת שהכינוי הזה הוא לא נכון. אבל צריכים ללכת לממונים של יד ושם שישנו את הכינוי. בכל אופן, הרבה פעמים, שוב אנחנו שואלים כחכמים לאחר המעשה, למה לא הסתתרו ביער? אז קודם כל לא בכל מקום יש יערות. כל התופעה הזאת של פרטיזן, לפחות בזמן השואה, אנחנו שומעים החל מ-1941, כי באמת במזרח אירופה יש יותר יערות. נגיד כשגרמניה משתלטת על בלרוס, שם יש המון יערות, אז יש שם יותר את התופעה הזאת. זה קודם כל, מבחינה היסטורית. אבל חוץ מזה, יער הוא לא מקום לבני אדם. יש את העיירה טוצ'ין בפולין, שהם החליטו, אנחנו לא ניפול לידיים של הגרמנים. 3,000 אנשים חיים בגטו, כשהגרמנים יבואו לשלח אותנו, יש לנו תוכנית לעשות בלגן, חביות של נפט, נביר דלקות, נברח ליער הסמוך. אז קודם כל, 1,000 אנשים מתו תוך כדי הבלגן, 1,000 נלקחו על ידי הגרמנים, ו-1,000 באמת הצליחו לחזור ליער. העניין, להגיע ליער. העניין הוא שתוך מספר שבועות, הרוב חזרו לעיירה, ולא כי הם חשבו שישארו בחיים, כי בן אדם לא יכול לחיות ביער, הוא לא יכול. דווקא פה זה מאוד יפה, יש כאן תנור וערובה ואולי אפשר להתחמם, אבל אני משוכנעת שהם לא בדיוק השתמשו בתנור הזה, כי מה יעשו אם מישהו מלמטה שם לב לעשן שמסתלסל למעלה? אז את הבישולים צריכים לעשות בלילה, שלא ישימו לב, ועד שסוף סוף הסתדרו באיזשהו מקום מסתור, עבר איזשהו רועה צאן, והם לא יודעים אם הוא סתם רועה צאן תמים, ואפשר להישאר במקום שסוף סוף הסתרנו והסבנו והשתדלנו, או שאולי הוא הולך מיד להלשין. אז שוב, לעבור למקום אחר. אז אם לבני אדם זה לא המקום לחיות ביער, בכלל, על אחת כמה וכמה כשמדובר ביהודים. יצחק הרץ, שהיה בעבר יושב ראש יד ושם, הוא ניצול כפרטיזן. והוא מתאר ששלחו אותם לאיזושהי משימה צבאית. אז הוא אומר לפרטיזנים הגויים נתנו נשק. וליהודים אמרו, אתם היהודים תשיגו לעצמכם. ועם האנטישמיות הזאת הוא צריך לחיות יום ועוד יום. חלק באמת נרצחו על ידי הפרטיזנים הרוסים הטובים. הרוסים או הבלרוסים, לא משנה. אז זה לא פשוט. ואם אני אומרת, לבן אדם זה לא פשוט, ליהודי זה לא פשוט, על אחת כמה וכמה, ליהודי שומר תורה ומצוות. יש ספר בלבת אש של לובה שלוסברג, שהיא מתארת את המשפחה שלה עוברת לגור ביער, בערך 30 איש בסופו של דבר, ליד העיירה רדין. והיא מתארת את החיים הקשים, איך שיום אחד היא רואה את אמא קצת מתנדנדת, את אמא הולכת ככה לא יציב, ואז אמא שלה פשוט לא עמדה בתנאים ונפטרה. וקוברים אותה ביער ועושים איזה סימן. ואחרי כמה חודשים גם אבא. והיא מבינה שגורל דומה מחכה גם לה, אז היא התחילה לדחוף לשרבולים של הבגדים שלה, פתקים שקוראים לי לובה שלוסברג, יהודים טובים, אם אתם מוצאים אותי, תביאו אותי לקבר ישראל. מאוד מאוד קשה. ואז מגיע פסח, ערב פסח, והיא אומרת, חייבים להשיג ירקות שלא נאלץ לאכול חמץ בפסח. ואומרים לה, תסתכני את. הרי כל פעם כשהם באים לכפר לבקש אוכל, הם הרי מסתכנים בעל שנה, חוזרת. והיא אומרת, בסדר.
ואני לא יודעת, איזה חפץ בסיסי משהו, את המעיל שלה, והיא משלמת בזה בשביל כמה סלק, תפוחי אדמה, ואת הלחם היא מראה לכולם איפה שהיא מסתירה, לאחרי פסח. והיא אומרת, כל הפסח הייתי במתח, אם מישהו התפתה ללכת למסתור הזה, זה מה שהטריד אותה, כל הפסח, והרי בחוץ לארץ זה לא 7 ימי חג, זה 8 ימי חג, והיא חוזרת לשם, והיא רואה שאף אחד לא נגע בזה. ואנחנו לא מדברים על משפחות חרדיות, אנחנו מדברים יהודים שפשוט יש להם לב חם ליהדות. היא אומרת את השמחה הגדולה הזאת של, שבאמת היא הצילה קבוצה שלמה מלאכול חמץ והם שרדו את הפסח. ממש תיאורים על כל נושא בנפרד. וכשמדברת על פרטיזנים, אי אפשר בלי להזכיר את ביאלסקי. מוכר, אבל אני חייבת להזכיר. אנשים הלכו ליער בשביל שתי סיבות. יותר רווח להילחם בנאצים. קצת פחות, מה שתיארתי עכשיו, מחנות משפחות. אנשים עברו ליער כדי לשרוד. אבל המחנה של ביאלסקי, ויש עוד אחד שאני מכירה, זה משהו ייחודי. לא רק שהם עברו להסתתר ביער, הם השתדלו לצרף אליהם כמה שיותר יהודים. אני מדברת כאן על 4 אחים, שבראשם היה טוביה ביאלסקי. הם חיו בעיירה גם, אני חושבת שברדין, אם לא שם, גם באזור. פשוט המקומים פחדו מהם. הם היו יהודים כיהודים בעלי כוח, אז לא מתחילים איתם. הסרט התנגדות, אז כן, באמת סיפור מאוד מרגש. כשהם עוברים ליער, ולהם יותר מתאים היה, כי באמת היו יותר רגילים לחיי כפר, הם לא היו עירוניים. 17 אנשים הם מתחילים. זה היה טוביה, אבל האח הצעיר אהרון, חושבת שהוא עדיין חי, או לפחות עד לאחרונה היה בחיים, התפקיד שלו היה לעבור בעיירות ולשכנע יהודים, תצטרפו אלינו. ואני לא צריכה להסביר לכם שככל שהקבוצה גדלה, הסיכויים לשרוד פוחתים. הם משכנעים, זקנים, ילדים, בואו איתנו. הם עשו הרבה צרות לגרמנים. הגרמנים הבטיחו הרבה כסף בעד הראש שלו, ואז הם פשוט התקדמו יותר עמוק ביערות בלרוס, מעבר לביצות, שם הם חיכו לסוף המלחמה, ויש את התיאור המרגש הזה, שבסוף המלחמה כל הקבוצה יוצאת, למעלה מ-1,200 יהודים הם ככה הצילו, כולל זקנים, כולל ילדים, באיזשהו שלב, תוך כדי התרחשות, מישהו שואל אותו, את אחד מהאחים ביאלסקי, למה אתה עושה את זה? אז הוא אומר, למה לא? מה אתה עושה? אני? אני חושב שהכי חשוב זה הרוג גרמנים. אז הוא שואל אותו, ואתה הרגת גרמנים? בטח, הרגתי 2. אז הוא ענה לו, אני חושב שלהציל זקנה יהודיה זה יותר חשוב מלהרוג נאצים. יש עוד הרבה הרבה סיפורים על היהודים האלה ששורדים ביער, אני חושבת שאילתי אתכם מספיק, ובאמת כל הכבוד, בעיקרון אנחנו אמורים להחזיר את המכשירים. תודה רבה. בבקשה. מי שרוצה לבד לראות את הקרון, ממשיך פשוט עם השביל.